נימבל רייד דטקטור שיכול לזהות כל נימבל רייד חוץ ממנו, זה מאוד שימושי בגדול. לקחתם והלכת לדרככם, אחרי שביקשו מכם בכל לשון של בקשה, אנא מכם, וחסלו את היצור הזה שהוא יצר, ואנחנו אפילו נשלם לכם ככה. בקטנה 500 גולד. יצאתם לדרככם, התחלתם לעשות צריקה של העיר מהדרום. בדרום בדוקס הבחנתם שהמכשיר, הניבל רייד דטקטור, מתחיל, הופעל כשהתקרבתם לשתיים משלוש הספינות של זרדוס זורד. החלטתם להתגנב לאחת מהן, הצלחתם לעלות עליה, ואחרי לא הרבה זמן נתפסתם, אחרי קצת דיבורים הבילו אתכם לקפטן זרדוס זורד, שרצה, הזמין אתכם לארוחת ערב. בארוחה דיברתם איתה קצת, ושם עצרנו בגדול, בשיחה שלכם. כן, לפי מה שאני זוכר, הדבר האחרון שעשיתי זה סוג של טורינג טסט לנימבל רייט שיש כן, אז ניהלתם כמה שאלות שהוא יצא לחיות עליהן בכן ולא. כן, אבל הוא ממש כאילו פשוט, הוא כמו... יצא לי קצת לחקור, הבנתי שזה כמו גולם כזה. כן, בערך. זה יותר משין מאשר AI. כן. אוקיי. אוקיי. עצרנו עכשיו שאתם בסוף הארוחה. אתם הולכים לכם, מה אתם רוצים לעשות עכשיו? טוב, בעיקרון היה לנו את ה... אנחנו רצינו... אנחנו עדיין מדברים עם קפטן זורד, נכון? כן. זרדוק זורד. אז בעיקרון קפטן... יש לו מכשיר ש... שכאילו... מה היינו אמורים לעשות? למצוא את, את אחד הנימבל רייטים? זהו. אמרת למצוא את הנימבל רייט שעשה את הפיצוץ, כאילו. כן, אנחנו חושדים שאחד הנימבל רייטים שעשה את הפיצוץ הוא אחד מהנימבל רייטים שנמצא על הספינה. יש לו מכשיר... אני אעשה גם סיכום קטן לזה, כי כשדיברתם איתו הוא אמר שהוא מודע לכל הנימבל רייטים שלו, והייתה לו השגחה עליהם כל ה... מאז שהוא בעיר בגדול, והוא כאילו בטוח בוודאות שזה לא אחד משלו. יש לו אפילו שניים שמגישים לכם את האוכל, ועוד אחד שהוא כרגע לא נמצא שם. זהו, אז יש לו מכשיר שאומר שהוא כן על הספינה, ונשמח לעבור עליהם אחד אחד ולראות אם זה אחד מהם. יכול להיות שיש לו מסתנן על הספינה. נדע שזה הוא בעצם, הוא אמור לראות בדיוק מנים. המכשיר יצלצל, לא? זה מכשיר כזה... הוא מצלצל... הוא כבר מצלצל כי אתם... כן, אתם מצלצלים ליד כמה נימבל רייטים ברגע זה. הוא מצלצל לכל נימבל רייט, לא רק עליו. כן. פשוט לא על נים. That's shit. כרגע הוא מתנגן לכם יפה, אם אתם מפעילים אותו. זה לא מאוד עוזר לנו, כאילו, בקיצור. כן, אני חושב שאם יש להם... אפשר... אם יש להם כמה, אז... אני חושב שאפשר להמשיך הלאה. אוקיי. כאילו... ניצן, it's your call. It's not my call, it's everyone's call. אני יודע שאנחנו מתקתק את הסשן, אבל אפשר לעשות את זה גם ביחד. אנחנו יכולים, I believe. סבא, אז בוא תקתק את הסשן. אבל לא נראה שתהיה לנו הרבה, כאילו. כי נראה לי שזורב וזורב שולט בהם, וכאילו... אוקיי. רומז למה למה ומה לא. סבבה. טוב, אז ניסינו. לפחות מצאנו נימבל רייטים, ואנחנו יודעים איך הם מתפעלים. זה גם שהמכשיר עובד. טוב, אז אנחנו מצטערים על ההפרעה. בסופו של דבר, האור... כאילו... אנחנו שמחים... אנחנו מצטערים על זה שהיינו צריכים לפרוץ על הספינה, אבל לא נתנו לנו לעבור בכל מקרה. תודה לך על הארוחה, אבל. כן, בהחלט. זה כזה שטויון, בכיף. זה תמיד טוב שיש כמה ארוחים שבאים לבקר. אל תדאגו, אני הבנתי כבר איך אתם עובדים. מה אתה פאקר? גמור, לפעמים צריך גם... לעשות דברים קצת יותר מלוכלכים. או יא, או יא. פעם הבאה שאתם רוצים לעלות, אתם יכולים לדבר עם השומרים שלי, ידעו שאתם, ידעו על קיומכם ויתנו לכם לעלות בשמחה. מעולה, מעולה, תודה רבה. אז... בטח, תרגישו חופשי לקחת משהו מהשולחן איתכם לדרך, אם בא לכם. אני אהיה פה. או, אני כזה מנסה למצוא איזה loaf of meat, לא loaf, אבל איזשהו מין chunk of meat כזה. וקצת לחם. יש שם כזה רגליים, רגלי עוף כזה מבושלות עם תפוחי אדמה וזרים. אני לגמרי לוקח. וקצת כמה פולקים כאלה איתי. לא, ידעתי שאני רעב, ואז פתאום. לגמרי לוקח תפוח אדמה. ואני כזה, פסט, עדיין יש לנו את הבקבוק חום שלנו?
שאלת שאלות באמת. יש יולי תפוח על השולחן שם? כי אם כן, לוקח תפוח איתי. כן, יש שם גם תפוח מבושל, שהוא נמצא ליד כזה החזר זיר ששוכב שם, וגם יש תפוח שזה נראה כאילו פשוט ליופי, אבל תפוח אמיתי. אז אני לוקח את התפוח ליופי. נאיש. כאילו, פינק לידי כזה, כולו זוהר, טבול בשערה. טבול בשערה. נראה ממש מזויף, אבל כשאתם נוגעים בו זה כזה, רגע, זה תפוח אמיתי. יאללה, רוצים להמשיך לחפש, להסתובב בדוקס או משהו? כן, בואו נשאל לדוקס. אז בינתיים אתם הולכים משם, הם מובילים אתכם חזרה לספינה הקטנה, משתים אתכם חזרה לדוקס, ואתם חופשים דרככם. השעה כבר, אני אגיד כבר, השעה כבר מאוחרת, השעה כבר בערך 10 בלילה. אז נראה לי נחזור לחפש מחר, לא? אולי דווקא בערב יהיה פעיל? אבל... אני לא כזה אהף, אני בעד למשוך עוד איזה כמה שעות אם אתם רוצים, בחיפוש. אני יכול להיות שהוא עכשיו יהיה פעיל, כאילו זה לא... He's inhuman כזה, אני לא חושב שהוא יהיה עייף או משהו. אתה אומר שנמשיך בו סריקה. אלא הוא לא יהיה עייף כנראה, השאלה אבל... לא, אתם רוצים ללכת לכיוון ה... איך לדע מי זה אני בלא היית נכון בגדול? רוצים ללכת לכיוון הטרול סקל מנר ונפעיל את המכשיר כזה כל הדרך לשם? ואז נשאר, נמשיך את זה מלחר? כן, נפעיל אותו כל איזה 500 פיט כזה, נראה... נירוונה, מה את אומרת? נירוונה? מבולבלת. כאילו... Pretty sure this dude has our guy. כן, את רוצה שאנחנו... אם את pretty sure, זאת אומרת שאת רוצה שאנחנו לא נלך משם. כן, אבל... I have no evidence and no plan. אתם לא חושבים שזה אצלו? אבל אין לי דרך אמיתית כאילו כמו שאתה אומר להוכיח את זה. אני לא זוכר אם הטלתם אינסייט כדי לנסות להבחין ממה שהוא אומר, אבל כאילו... אז תראו, יש לי קסם של קריאת מחשבות, אבל אנחנו צריכים לשים אותו במקום של לענות על השאלה הזאת. זה גם להטיל את הקסם מול הפנים שלו. אני חושב שאפשר להטיל את זה שנייה קודם. כאילו זה נמשך לאיזה פרק זמן או whatever, אבל אני לא זוכר. אני אתה צריך לה... כן, איך זה עובד? אפשר לשבת במערב ולראות אם ניבל רייט יוצא משם. אבל אנחנו לא, איך אנחנו נדע לזהות מי ניבל רייט? זה הפוינט השלי. כאילו גם אם נלך לראות עכשיו את החבורה הזאת, איך חדש לזה. לא, הם לכאורה משתמשים בהם לזה. השאלה אבל הם יעשו הלילה משהו עם ניבל רייט, אתה מבין? זה גם שאלה. אפשר להטיל את זה מראש, כל הקסם הוא פועל דקה, אבל פשוט כאילו אפשר לקבל surface thoughts בחינם בגדול, אבל אם מנסים להבין קצת יותר לעומק, אז... אז הוא צריך להטיל הצלה ודקה. כן, בדיוק. קיצור. את surface thoughts, אבל זה כן מקבלים בחינם בגדול. אם אתם די בטוחים, אם אתם די בטוחים בזה שזה שם, אז אני לא רוצה... אני לא רוצה לדפוק את התוכנית, כי אני כזה סתם מנחש שזה, כאילו, אם יש לו כמה כאלה, אז מה הסיכוי שזה יהיה אחד מהם? תראה, בהתחשב בזה שאנחנו יודעים שמתחת לאחת הספינות שלו יש לו את הצוללת, שזה כבר מחשיד בפני עצמו, ואנחנו יודעים שהוא up to no good, אדון זור בזורב, כי כל פעם שהיה לנו אינטראקשן איתו היה זה גם בלגן. כן, זה היה זה. כן, הוא גם תקשר עם ה... עם המחשף, ואמר לו כזה, תפסיק, אם אתה יודע מה טוב בשבילך, תפסיק, אבל זה היה כזה בקטע של... היי. אוקיי, בואו, גייז, טוב שאמרתם, נירוונה, אולי רוצה לקרוא לו את המחשבות? לא, אבל רגע... אני רוצה לא, חייבת כן, but how do we do this? הנימבלרייד שנים יצר, הוא שונה מה... אנחנו לא יודעים אבל שזה בהכרח הנימבל הנכון. בדיוק, אז אנחנו סתם... זה סתם נימבל רייטים, אבל זה לאו דווקא הנימבל רייטים הנכונים, זה פשוט הנימבל רייטים שאנחנו מכירים, וזה כזה מוגע שזה... לא, בספינה או משהו נכון? בשיחה איתו. איפה שאתם רוצים את בינתיים? כאילו, אתם כאילו בדרך לצאת, אבל אני לא אגיד לכם שלא, או אם מאוחר מדי יצאתם... כן, אנחנו יכולים להסתובב עדיין, אתם רוצים להסתובב לנסות משהו? אפשר להיות ברגע שאתם עדיין לא יוצאים מהחדר עם זאדור זורד, אפשר להיות שאתם מחוץ לחדר, מה שנראה לכם יותר נכון. בשיחה איתו, שאלנו אותו מה הוא יודע על הפיצוץ והעניינים? כלומר שהוא שמע ושהוא לא יודע משהו מעבר לזה, הוא לא יודע על זה שנימבל רייט קשור לזה. מה עוד כתוב? לא, זה פחות או יותר, זה פשוט כזה זרם עם זה שזה קרה, עם השמועות, ולא משהו מעבר. אתה יודע, כזה יצא נקי כזה. לא, פשוט מבאס שכבר שאלנו אותו, זה יהיה מוזר לבוא ולשאול אותו שוב. מה האלטרנטיבות שלנו? אפשר לשאול אותו בכזה, באחרת כזה. מה האלטרנטיבות שלנו? אז אתם רוצים לעשות קצת ריוויינד וכאילו לפני שאנחנו יוצאים עוד לשאול אותו?
כן, אני חושב שכדאי, אם הוא קודם כדי כך חשוד. מה שכן, אם להטיל קסם, אז זה כאילו, זה... יש שם... ישימו לזה לב. כן, כן. נים, אבל אם נעמוד... זה אתה, כן. אבל אם נהיה בחוץ כזה בדק, עכשיו חושך... כן, אני יכול, כאילו, פשוט אם אתם תהיו איתו באותו חדר, אז הוא ישים לזה לב. אם תהיו כאילו... כן, אני... בגלל זה נראה לי, אמרתי אז שאני... נזכרתי, זהו, זה היה התוכנית שלי. אני זכרתי שהיה לי משהו ועכשיו חיפשתי את זה בוואטסאפ לראות אם כתבתי את זה לעצמי ואני תכננתי להגיד, רגע, אני חייבת לשירותים בשביל להטיל את הקסם. אפשר להגיד שעכשיו אני עובדת אומרת, אני צריכה רגע לקפוץ לשירותים כשאנחנו הולכים. סבבה, that was the plan since the beginning. אוקיי, אוקיי. ואז בדיוק עצרנו שם. אוקיי, נירוונה אז... נירוונה קופצת לשירותים לדקה ובעצם חוזרת ושם מטילה את הקסם. אני מתעכב שם קצת למכור את האווירה של להשתין וזה. אני מטיל את הקסם ומבחינת הוורבל אני משתדל לשמור שקט כמה שאפשר. כן, כן. זה לא בקרב, אז אפשר כזה להתרכז בצורה נוחה. סבבה. ואני חוזר, אנחנו על שעון מתקתק של דקה. אני כזה לא, אני לא אסמן להם שום דבר, כאילו, אני פשוט אנסה. אז אני מתיישב, משאל אותו על הפיצוץ, כזה... אז מה, הכרת מישהו במקום הזה של הפיצוץ? הוא אומר, האמת שלא נראה לי, לא שמעת... ובמחשבות שלו? במחשבות, ברגע שנכנסת לרדיו של 30 פיט, כאילו, מה שנירוונה הכי מרגישה, מה שהכי, כאילו, אני לא אגיד שומעת, אבל כאילו, מה שעובר אל נירוונה זה שהוא חושב על עצמו רעי, מעניין ממש. לימברלייט שהיה מעורב בפיצוץ הזה, בגדול זה, שהוא כזה מסוקרן. לא, מדר פאקר. I knew it, he wasn't guilty. כזה, אז לא הכרת שם אף אחד, וגם נימבל ראיתם ככה לצורכי התקפה, נתקלת בזה בעבר? אומר כזה, האמת שאני מעולם לא שמעתי על דבר כזה, אני תמיד התייחסתי אליהם כמה שהם, אתה יודע, את יודעת, אתם יודעים, ככלי כזה שעוזר לנו בחיים. המחשבות שלו עדיין לא משתנות, הסרפס טופ, זה כאילו אותו כזה, הוא מסוקרן, הוא כזה מעניין, שכאילו, בגדול מה שריבנו מרגישה זה סקרנות, משהו כאילו... אולרייט, אולרייט. אז אני ממשיך לאכול ו... ושרגינג טו מי פלאז. קול קול. אז נגיד שאמרתם לו שלום ויצאתם, כן? כן. חוזרים, אוקיי. חזרתם לדוקס, מה אתם רוצים לעשות? השעה באזור כזה 10 בלילה, 9-10 בלילה. Now I'm empty. אני שולף את אחד מהפולקאים ופותח את הבקבוק רום, ואני... מתפנק לי, זהו, זה הכל. אז אתם רוצים ללכת איזשהו כיוון, לחזור לתורס קלמנו, מה אתם עושים? אולי... אני מנסה לנחש כזה, יש מצב שיש לו אולי איזה ספק של ניבל רייטים כאלה שידע למי הוא מכר או whatever? הוא דיבר על זה לפני זה, הוא אמר. אני אצטר אותו. זהו, לא, הניבל רייטים שיש להם הם ספציפית יקרים מאוד והם קנו אותם במדינות אחרות, כאילו במקומות אחרים. כן, גם ה-House of Inspired Hands, הם אמרו שהם קיבלו במתנה מקוסם מהצפון, והוא אמר שהוא קנה אותם, קוסם מהצפון. הם לא יודעים אם זה אותו קוסם, אבל... סיפור היה דומה. יולי, איזה תעלומה קשה. אין פה לידס. אני לא יודע מה אתם אומרים. אני חושב ש... אני עדיין חושב שאולי בלילה דווקא יהיה קל יותר לסרוק את העיר כזה ולנסות למצוא משהו. נטו כי אנחנו ברחובות? אוקיי, בוא נעשה את זה. כן, זה בגלל זה. אז בוא נעשה סריקה מהדרום לצפון כזה. עד שנגיע לטרוסקו מנור. אוקיי, אז אתם נמצאים עכשיו כזה באזור פה, נגיד שהספקתם לעשות, אני מצייר הרבה, הספקתם לעשות סריקה של האזור הזה. אוקיי. ואנחנו לא מוצאים כאלה בכלל? כאילו רק לא יש אותם? היו, בינתיים אתם קיבלתם חיווי מהספינות שלו, כאילו אני אגיד את זה גם לפה, כי גם כאילו הייתם בספינה שלו שבלב הים.
זה החיווי היחיד שקיבלתם בינתיים בעיר. מה, גם לא הכרנו את זה לפני שראינו באמת את הדבר הזה. כאילו עד שהגענו לצ'אפל הזה ש... אני אסמן לכם הפעם מה עשיתם כבר עד עכשיו. אתם התחלתם מכאן, עשיתם סריקה, הלכתם בחזרה הביתה, אז סגרתם את האזור הזה, לאן עוד הלכתם? מה זה, אולי בלא לבן? אני אנסה. כן. הצליח. משום מה זה לבן, נעשה כזה כחול. אוקיי. אז אתם עשיתם עד עכשיו את האזור הזה, זה קצת קטן, אני אקליל את זה. נגיד, כזה. אוקיי. עד עכשיו עשיתם את האזור הזה, ועשיתם את האזור הזה. והלכתם גם ל... איך קוראים לזה? ליונינג פורטל, נכון? כן, נראה לי שעברנו בו. עשיתם נגיד את האזור הזה, כי הלכתם על הכביש הראשי קצת. ואז מפה הלכתם נגיד לכאן. זה גם כזה. אז סרקנו לא מעט, תמצא לנו פינס. אה, לא. אם זה הפינס שלך הייתי ממליץ להגיע עם רופא. אלה שאוהבים את הפינס הזה. אז מה אתם רוצים לעשות עכשיו? I hate to say this, but I feel a hypocrite for saying it, but I think maybe we should involve the guards. Oh, finally, that was my idea from the beginning. We can, I mean, I don't like the law, and I wanted to explore all options. Yeah, we already established that we hate the law, and we don't want to, like, you know, work with them, but... sometimes you gotta. אני מציע למצוא את הבלשים האלה שעשו לנו את החיים קשים ב-The Other Day ביום של הפיצוץ, ולהגיד להם תקשיבו, יש לנו ככה וככה. יש את ה-Private Investigator. הקשר שנתנו לכם זה פשוט איזושהי כתובת של כזה מקום, אזור של משטרה, כאילו, זה בעניין של המשטרה. אתם מניחים שבשעה הזו הוא כבר לא מאוד פעיל. אז מחר. כן, אז נראה לי שכבר נתחיל מחר, וגם אולי נדע יותר, אין לדעת, אולי יקרה משהו במהלך הלילה או יקרה משהו מחר, או... כי בינתיים אין לנו מספיק מידע, חבל. אז מה אתם עושים? יאללה, אז בואו נלך לתקול סקול מהדר, אני זורם איתכם. We're going back home. Take me home. אתם חוזרים בחזרה לטרוסקול מנר, כשאתם מגיעים לשם מחכה לכם פתק קטן. פתק רשום, יש לי מישהו מעניין להכיר לכם מחר בבוקר, וינסנט טרנץ'. וינסנט זה ה-PI, לא? נכון. מה זה PI? זה החוקר שיש על הרחוב שלכם. פינס אינבסטיגייטור. פינס אינבסטיגייטור, כן, גם זה עובד. זה הכל. אתם הולכים לישון? אתם עושים משהו אחר בינתיים? נראה לי שנלך לישון לשלב הזה. אה? אני עושים מוזיקה של יום, ולא של... עוד חשבתי אולי לערב את ה-PI, נייס. היה לנו איזשהו כתב או משהו, יולי? שאנחנו צריכים לעשות לו רסט כאילו, או שאנחנו בסדר? לא. די היה את הקסם שהשתמשתי, אבל... אני אעשה... תעשו רסט לכל מקרה, סתם שיהיה לנו בצ'אט, שנדע מתי יהיה לכם לישון. והאמת, אם כבר אתם עושים, אז אפשר לראות הרמה, כי בגלל שהלכתם לישון ישר ולא עשיתם משהו אחר שהיה בראש שלי שאולי תעשו, אז אתם יכולים פשוט לעשות הרמה לבד. למעלה בצד ימין יש את הקץ למעלה של ה-Level Up. אז בואו... איך אני עושה את זה? איך אני הולך לישון? תעשה גיימי פאוז אולי? רגע, לא שורט רסט, אלא לונג רסט. יש למעלה, מלמעלה יש כזה חץ כזה. ליד הרמה. אוקיי, ואז יש סלקט היפוינט, נכון? ואני מגלגל... בהיפוינט רול. רול. 33, יהיה ביי. הבילי תסקור... אם זה פחות, אז פשוט ניקח את ה... הקובייה שלי זה 6? כן. למה קיבלתי עם בילי תסקור? 37, יהיה בוי. נראה רק לך נוסיף עוד 3, כי זה מתחת לממוצע. זה 28. קיבלתי מסך של הבילי תסקור אימפרובמנט. אוקיי. הלאה. תבחר שם את מה שאתה העלית. תגיד, יולי, שאלה, העליתי קריזמה, אבל שווה לי להעלות משהו אחר אולי?
כריזמה זה הכי טוב לך מפרט בגדול. כריזמה שלי אבל מקבלת מוד רק ב-18, אז אני אעלה גם לדקס. באופן כללי עדיף לעלות לזוגים, נכון? לעשות אותם זוגים? כן, עדיף, באופן כללי כן. נגיד, נועם, אין לך, אתה יכול לעלות אחד לדקס נגיד, אחד לכריזמה ואחד לדקס. כן, אני כבר חיים בכריזמה, אז... עכשיו, על הקסמים בדעות דילגתי, יולי. אתה יכול להוסיף לי את הקסמים? בטח. אז בדרך 2, Invisibility? 3. Invisibility. ובקאנטריפ, מסאג'. Invisibility ו... ואני בסדר, נכון? כי יש לי ספל זנון 5? זה המגבלה שלי? כן, נראה לי. 5 פלוס דארקנס? כן. איך קריביאן זה אננס ובצל, אל תגיד לי. הזמנתי פאפה ג'ונס קריביאן, והייתי בטוח שזה... לפי התמונה, זה אננס ופפרוני, וקיבלתי אננס... קיבלתי אננס ובצל. מה? כן, זה פשוט אננס ובצל. לא, מה שאתה רצת לסרף זה הוויין, לא קריביאן. לא, הוויין זה פפרוני, אבל קריביאן זה פשוט פרוסות הם בדרך כלל. בוא נראה מה. אוקיי, הסתדרתם לזה? סיימתם עם הרמת? כמות שזה, I think so, yeah. אוקיי, מגניב. טוב, אז אתם מתעוררים בבוקר. קצת, אתם מתעוררים יחסית מוקדם, כי הלכתם לישון לא מאוד מאוחר, אתם קמים בכזה 7 בבוקר, יש לכם קצת זמן לאכול. קצת אחרי שאתם מתחילים לאכול, יש לכם כזה, המקום לא פתוח עדיין, אז יש לי דפיקה בדלת. כשאתם מותחים את הדלת, יש שם באמת את וינסנט טרנץ'. גם עדיין לבוש בכזה בגדים יחסית עסקיים, עם טרנץ' קוט כזה יפה וכובע מאוד מכובד על הראש. ואיתו יש מישהו, בגדים כזה חצי אורק, ובגדים יחסית מרופטים, שכזה ממש נראה כאילו הוא ממש בא להגיד משהו, הוא מחכה לוינסנט טרנץ'. אז וינסנט אומר לכם כזה, בוקר טוב, חברים, יש לכם כמה דקות? קיבלתם את המכתב שלי? בוקר טוב, בוקר טוב, וינסנט, כמובן. רוצה ביצה? בוא תיכנס. אני אשמח, אומר כזה, אובול, אתה רוצה גם לאכול משהו? וכזה, כן, כן, אני מאוד אשמח, תודה. הרגת אותי בביצה. כאילו, קפה, תה, ביצה. אז אני אומר לך כזה, אפשר להיכנס? כמובן, כמובן, אנחנו פותחים את הדלת בקטע של... בואו תיכנסו. תודה. זה אובול. אובול הוא עובד פה ברחוב שלנו, קצת בהמשך, לכיוון מזרח. הוא לרוב מנקה את הרחובות, אבל נראה שיש לו משהו מעניין לספר. לך זה אובול. אובול הוא חצי אורק, יחסית מבוגר, כזה בגדים מרופטים, קצת כזה גב שקוע. הכי רייסיס שלך, יולי. רייסיס. אם הייתי רייסיס, הייתי אומר שהוא אורק ענק עם שרירי ובלי חולצה או עם כזה טנק שרט או משהו כזה. Now you're talking. הוא מתיישב, הוא לוקח איזה ביש של איזה משהו, אומר לכם כזה. אז נכון היה את הפיצוץ לפני כמה ימים פה ברחוב. בהחליט. I have no idea what to talk, סתם, כן. אז כשהיה את הפיצוץ, אני בדיוק עבדתי... בהמשך הרחוב, אני ניקיתי את הרחוב, וכששמעתי את הפיצוץ, כמובן רצתי לכיוון כדי לראות מה קרה פה. וראיתי מישהו שכזה בא בצליעה ונראה פצוע, שנכנס, שבא לגרלהונד וילה, שזה בניין, זה כזה בית קומפלקס כזה שנמצא בהמשך הרחוב שלכם, יותר מזרחה. אני מספר שהוא בא לבניין והכניס אותו פנימה. אני כמובן, ברגע שהגיעו השומרים, אני דיווחתי להם את זה ישר, והם דיברו עם האנשים שם, אבל הם אמרו לי שהבעלים, הלורד של לורד גרלהונד, הוא טען בתוקף שהוא לא יודע מה מדובר, ואין לו מושג מה זה אומר, והוא שלח אותם לדרכם. אז לא הייתה להם סיבה ודרך להוציא צו להיכנס. זה קרה ממש באותו רגע, אבל יכול להיות שיש לי חדשות טובות. זה מאוד סקרן אותי, אני הייתי חייב להמשיך לראות, ולקחתי על עצמי, ודיברתי עם וינסנט והתייעצתי איתו לגבי מה הוא היה עושה כמישהו בתפקידו,
ואחרי זה עמדתי שם, נקראתי את הרחוב הזה קצת יותר מבדרך כלל, ותצפתתי על הבית, ולפני כמה, לפני משהו כמו יום, ראיתי איזה משהו יוצא מהבית, ראיתי מישהו יוצא מהבית, הולך לכיוון דרומה, רציתי לראות יותר מקרוב מי זה כדי שאני אוכל לדווח לרשויות, והתקרבתי אליו, וכזה, אתם יודעים, נתקלתי בו קצת, כאילו, אוי, לא ראיתי אותך שם, וזה, ונתקלתי בו, וגם הרגשתי, וגם כשהסתכלתי אליו, זה לא היה בן אדם, ואתם יודעים על מה אני מדבר, זה כמו היצורים האלה בפרייד. עוד פעם ניצן? זה הניפל חייט. קונסטרקט. קונסטרקט. כן, אז זה כמו על היצורים האלה שיש בפרייד, הוא נראה כמוהם, רק הוא נראה קצת במצב פחות טוב. אני לא יודע בדיוק להסביר את זה. זה מה שאתה אומר לנו. אז הוא הלך לכיוון דרום. וינצנט אמר שאתם גם חוקרים את הסיפור הזה. אז הנחתי שלמשבר לוקח קצת יותר זמן לעבוד, והם צריכים לעבוד בצורה כמה שיותר חוקית, אז וינצנט הציע לי לדבר איתכם פשוט. אני כזה מרים קפוץ. אנחנו מבינים את הרבות שבאת ושיתפת אותנו. הגעת למקום הנכון, אנחנו אף פעם לא פועלים כפי שצריך, אין לנו פרוטוקולים, ואנחנו עושים הכל כנגד כל חוק אפשרי. We are super unreliable and risky. But we get the job done! אז איפה במקום האחרון שראית אותו? ראיתי אותו באזור של הבניין, אני לא רציתי לעורר אותו מדי חשד, אז עקבתי אחריו רק קצת, והוא פשוט הלך לכיוון דרום. אם תסתכל במפה, אז הוא מצביע כזה לכיוון שבאמת שלה. הוא מספר שהוא הלך... אם אתם מסתכלים על האזור של הבית שלכם... כן, אני רואה. אז הוא אומר שהגרלהום וילה נמצא בערך כאן, באזור הזה, והוא הלך דרומה לכיוון הזה. הוא עקב אחריו קצת, עד בערך כאן, ושם הוא כבר חשש יותר מדי שהוא ישים לב שעוקב אחריו, והוא ממשיך הלאה. אוקיי, הוא כאילו דיווח לווינצנט, והוא קישר אותו אליכם. אז בעיקרון, הנימבל רייט הזה ברח לתוך אחת הווילות של העשירים שם? הוא לא סיפר שורה הנימבל רייט שברח לשם, הוא סיפר שורה מישהו פצוע. אם אתם, לא יודע אם אתם זוכרים, אבל אמרו לכם שגם היה מישהו פצוע, כאילו אתם גם כזה שמעתם שהמישהו שהוא פצוע שברח, ובלי קשר היה את הנימבל רייט. אוקיי. אז זה בלתח בבן אדם שהוא ניסה להתנחש בו. או לא יודע. אוקיי, let's hold up, אתה רוצה ללכת לשם? Yes. תודה רבה לך על העזרה, תשמע, אם אתה רוצה פה... That's a hot tip, mate. אז אני לוחש לך נשיקה. אתם רוצים לפנק אותו באיזה כמה משקאות על חשבון הבית? כמובן, כמובן. נראה לי שיש לו בירה חינם כל פעם שהוא מגיע. וינצט אמר כזה, כן, אני הבטחתי לו שאתם כנראה תהיו נחמדים אליו, זה לא יהיה לשווא. זה בהחלט עוזר. הוא חושב שכמובן יעזור לעיר. כמובן, כמובן. כמובן, שלום העיר. יצאנו לעשות עבודות רס"ר, אנחנו מבינים את הקושי. אז מה אתם עושים? מה אתם עושים עכשיו? אתם רוצים לכיוון שאלה בעצבי? מה נראה לך אחרי זה? אתם רוצים לבדוק את הווילה או את המקום, כאילו את האזור פלוס מינוס שאליו הנימבל רייט ברח? כי נראה לי שהנימבל רייט לא באמת נצליח למצוא אותו, אם יש לו רק את הכיוון. אני מסכים עם הגישה העקרונית. לא, כי זה מרגיש כמו כזה לוס אנד, עברנו על כל העיר, זה לא באמת... לא ראיתם אבל על האזור הזה שמצביע עליו ספציפית, כאילו אתם לא... הוא מצביע דרומה, אתם... אני אסמן לכם איפה, על מה לא עברתם, לא עברתם על בערך האזור הזה. לא באמת עברתם. אוקיי, אז יש מצב שהוא מתחבא ב-City of the Dead. או בטריידרס וורד, אוקיי, יש טעם לבדוק את הווילה לדעתכם? מה אתם אומרים? נשמע לי שיש שם את השם, אבל אולי כדאי למצוא את הראיות קודם. וינסט אומר, הייתי נזהר עם הווילה בגלל שהוא באמת לורד, והייתי ניגש לשם או עם עזרה מהשומרים, או אם אתם ניגשים לשם אז זה יכול להיות מאוד מסוכן עבורכם. כן, בואו נלך להשיג אבידנס ובאמת בשביל השומרים. סבבה, אז זה באמת התוכנית שלנו, אנחנו מודים לחברנו האורק, אנחנו מודים בהחלט לווינסנט. Get a job, man!
למי אתה אומר את זה? לאורק, אבל לא באמת. לאורק זה שעובד בלנקות בחובה. אני צוחק, אני צוחק. Get a better job. זה יותר תפקיד של נועם להגיד. כמו קופאי במקולת. היי, somebody has to do that shit. מה אתם עושים? לאן אתם הולכים? נראה לי שנעבור ברחוב שהוא אמר. מה זה שאמר? אתם רוצים להפעיל את המכשיר ולהתחיל לסרוק את האזור הזה? כן, נראה לי שכן. הוא עובד לכם ל-500 פיט, ש-500 פיט זה כאילו בערך ככה. לא מפה. מה? לא. כן? It's gonna take a while. כל ריבוע קטן כזה זה בניין, כן? כן, אבל כמה גודל של בניין? 50 מטר? הבניין, הטורסקול מנור הוא בערך 100 פיט. אם מסתכלים על על הבניין, אז הוא כאילו בערך 100 פיט אקרוס. מה אם נבקש מניב להכין עוד שני מכשירים כאלה, ואז נעשה GPS, נתחלק לשלושה, ואז נעשה... We'll try to locate it. נראה שעדיף ללכת או ללורד או ללכת לאזור. אנחנו יודעים איך הלורד הזה נראה? לא נראה לי שנתקלתם בו. אז יש לנו אותם ללכת אליו, אתם חושבים? כאילו נדע לזהות אותו או ש... הוא היה פצוע. לא עבר מספיק זמן כדי שהוא יהיה בריא, אלא אם כן יש לו... הלורד לא היה פצוע. מי שבא לבניין היה פצוע. הלורד זה... הוא לא... בוא נגיע לוויאלה שלו... בוא נגיע לוויאלה שלו ונראה אם המכשיר שלנו עובד. יש מצב שניבל רייט עדיין שם. או שהוא חזר לשם. אני זורם על זה, אני לא זורם ללכת לשם עם המכשיר, לנסות קצת להשיג נתונים, ומקסימום ללכת לסרוק אותו ב-City of Death עם המכשיר, כי זה כרגע הליד היחיד שיש לנו המכשיר הזה. כאילו, הקונקרטיות למצוא משהו. כן, אוקיי. אז אתם הולכים לכיוון הגרלהום וילה? אוקיי. אז אתם מפעילים את המכשיר, אתם עושים את דרככם, אני אצא למטה פשוט, אתם נמצאים כאן, אתם עושים את דרככם לכיוון הווילה, הוא לא מתחיל, הוא לא מופעל באף שלב, כאילו, גם שאתם עומדים ממש ליד הבניין. ממש ליד הקומפלקס, אתה נכון. הקומפלקס, הבניין, יש לנו כאן שני בניינים שהם מוקפים בחומה מאבן, מה די גבוהה. כל הדרך, באף שלב, המכשיר לא מטריע. אוקיי, you wanna go in guns blazing? I'm guns blazing, אבל let's try to go in. אפשר לנסות... המכשיר הטריע או שהוא לא הטריע? לא, הוא לא הטריע באף שלב. אולי ננסה להיכנס דרך הסיורס? מה הסיכוי שיש משהו כזה? אבל למה לא פשוט לתפוק בדלת ולנסות לראות כאילו... ומה? במי מדובר? שלום, היינו רוצים לספר לכם שפתחנו את הפאב החדש שלנו. לא, אבל אני מסכים כאילו, אז נראה מישהו פצוע וכזה נדע שזה... תזכרו ששוב אני יכול לעשות קריאת מחשבות and shit, אפשר לנסות לשלב את זה בטקטיקות. אנחנו יודעים שהם יחקרו. אבל יש לך דקה, כדי שלגרום להם... לא, אבל הם לא אמורים להיות טובים בלהתנגד לזה. כאילו, הקטע של הקסם זה שאם אתה שואל אותם שאלה נקודתית, אז הרפלקס הזה של מה שעולה לך בראש, זה עולה לי. I'm supposed to catch that shit. לא, אבל נדע שהם משקרים. השאלה איך תוציא את המידע לגבי איפה ניבל רייט עכשיו נמצא. פלוס... שוב, אם אתה שואל שאלה נקודתית, אז כמעט תמיד התשובה will occur to him, אלא אם הוא ממש ממש טוב להתנגד. בעיקרון אני די בטוח, הרי משהו נגנב, ואני די בטוח שזה נמצא פה בווילה. יולי, אנחנו נברחים או שאנחנו בזמן? אתה לא ייבחן, כאילו מה זאת אומרת? לא, עכשיו, אתם קוראים אלה... לא, עכשיו מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים לסגר גם בטקטיקה או שאנחנו בזמנים? עדיף שתסגרו על איזשהו כיוון, באופן כללי, כן. נספוק בלילה, תראו במי מדובר בכלל. אז בוא ניתן לנירוונה אולי קצת זמן שתהיה מחוץ לפריים נגיד, כי יש לנו רק דקה שהיא תקרא מחשבות, ולא בטוח שנצליח ישר להגיע לנושא שיחה, זה תוך דקה. You feel me? I hear ya. אז כאילו אתם תתחילו לשאול שאלות נקודתיות יותר כשאני אצטרף? אני אעמיד פנים כאילו נטשתם אותי מאחורה, משהו וכזה, היי, you said you'll wait for me, או whatever. נשמע טוב. כן. בוא נעשה סיבוב מסביב לווילה, נראה אם יש איזה שהם נקודות תורפה שאנחנו שמים לב אליהם. למה? כי אם אנחנו כבר יוצרים את הקשר, it's a distraction, and then we can use it to actually infiltrate the place. Because we know that they're guilty, כאילו, come on. אני
אנחנו לא יודעים למה הוא רץ לשם, הבן אדם הזה. אם כבר מישהו נמצא שם, זה, אז דווקא למצוא אולי נקודה שמן אפשר לברוח ולשים שם מישהו כדי שלמקרה והוא בורח נתפוס אותו, זה אולי נקודה שאפשר לחשוב עליה למי. אוקיי. אני אגיד שאם אתם עושים סיבוב מסביב, אז אין איזושהי נקודת רופאה, משהו פשוט קירות גבוהים, ואין, יש רק דלת אחת שדלת הכניסה הראשית. היי גייס, בואו נסגר על התוכנית. אוקיי. נלך לשם. נירוונה, then we lay back, תצטרף בדילי, אנחנו כזה נשאל, נפרסם את הבר, ואז כשזה יגיע הזמן כזה, וואו, ראיתם את הפיצוץ, זה ממש הדיג אותנו, חשבנו שגם יקרה משהו לבר שלנו, ידה ידה ידה. מי רוצה לדבר כאן נורא? כי יש לך את הקריזמה הכי גבוהה? אני קריזמטי, אז כן, אז כנראה שאני לא יודע. כמה יש לך? סבבה. טונס אוף. אוקיי, יש לך איזה 16. אני קווייט קריזמטיק, יש לי 18. אבל תזכור שהשומרים כבר היו שם וכן שאלו לגבי זה, אז הם הולכים להיות מוכנים לשאלות. בגלל זה באת עם ההברקה של ה... יולי, אני לא יכול להיות גם בלתי נראה וגם להקשיב לזה, נכון? לא, שניים פוקוס. סבבה. אנחנו יכולים לעשות לך סימן של בוא תתקרב. כן, סבבה. אתם רוצים סימן או זמן קבוע מראש? אני זורמת עם שניהם. זורמת, סוף סוף אתה מדבר בלשון נקבה, איזה כיף. אתה צוחק, אבל זה תמיד מטריפ אותי. איך זה מטריפ? זה גבר שהוא אישה. He's a female, why is he speaking like Joe? He's not 100% sure, I don't know. לא שמעת על... They. נו. איך נקרא? מין לא בינארי? כן, אנחנו גרים בתל אביב. אנחנו צריכים לקרוא לך ויי, ולא... אז מה אתם עושים? אז כן, אנחנו הולכים לשים בדלת, ואנחנו עומדים סימן לנירוונה מרחוק, כאילו אני ארים את היד, מתמתח אחורה. אוקיי, דפקתם בדלת, אז עוברים כמה רגעים, מתקרבים לדלת, פותח את הדלת מי שנראה, הוא לבוש בבגדים כזה יפים, אבל לא מאוד מאוד מפוארים, אומר לכם כזה, כן, איך אפשר לעזור לכם? קבעתם להיפגש עם הלורד או עם הלייבי? כן. כן? הלו! מה שמכם? אנחנו הבעלים ה... We're the proud owners of the Trollscove Manor. כן. That's basically it. רצינו לשאול אתכם אם שמעתם על המקום ולהזמין אתכם וגם... כן, ולפרסם בעיקר את המקום, ושאתם מאוד מוזמנים, ורצינו לדבר על לתת את ההזמנה באופן אישי ללורד. שמענו שזה לורד מאוד לורדי. אם הלורד יצא לקבל הזמנה, הוא יגרום לזה להיות ברור, אבל אני חושב שהוא... אם אין לכם איזו פגישה, ואני לא מודע לאיזושהי פגישה שיש ללורד בזמן הקרוב, אני אאלץ להגיד לכם שלום. האם נוכל לרשום את עצמנו בלוז העמוס של הלורד? אני לא בטוח שזה עובד ככה. יש איזשהו מחיר ש... האם יש איזשהו מחיר שיכול לשנות את דעתך? אני... לא. בטוחה? ואני כזה מוסיף את הכיס? האם הוא משלם לך ביהלומים? אתה יכול לתת פרסויז'ן. או, כן, זה מה שאתה. או, פאפה. Tell her about your big black cock. Oh my god! כמה יצא, כמה יצא? יש לך איזה רגע של תהייה, אבל... זה פרספשן, אבל עדיין זה יהיה, ניקח את האחד טבעי, כאילו זה לא משנה. עשיתי פרספשן במקום... סורי. אוקיי. זה נראה שזה לא הרשים במיוחד. מה אתה אומר? כל עוד החיים שמעת על הפיצוץ שהיה פה לפני כמה ימים? כמובן, אפילו השומרים באו לדבר איתנו מאז. אתם חווית משהו? ראית משהו? אנחנו חווינו את כל הצעקות מבחוץ, ואנשים שבורחים לכל כיוון, כמובן. הבנתי, ולא היה איזה... אני מתמתח לסמן לנירוונה לבוא. הלורד דיבר עם השומרים. אני מטיל את הקסם יולי ואני מתקרב וכזה. היי, אמרתם שתחכו לי. או, הלו, ליידי, אין דה דוב. זה אומרת שהלורד דיבר עם השומרים והוא... אמר להם שהכל בסדר, אני לא מבינה... ומה היא חושבת? בראש יש בעיקר תסכול של כזה... נו מה, שוב הולכים לשאול אותנו על זה? שוב היא צריכה ללכת לדבר עם הלורד? כאילו זה כזה אותו תסכול כזה של עכשיו שהיא צריכה לדבר עם הלורד, הוא בטח לא יסמוך. אומייגוד, הפפרוני היה מתחת... טוב, אני ניגש אליה וכזה...
שומעת? הייתי רוצה רק שנייה אחת לשאול משהו את הלורד, זה ייקח לי בדיוק רגע. Persuasion. אוקיי, יש לי אולי איזה advantage בגלל שאני קורא את המחשבות שלה? לא כדאי. אין שם איזשהו צ'ארם או משהו כזה, זה... Persuasion עם הקריזמה החדשה שלי בטח. קאפ. היא אומרת, אני הייתי יוצא קשר מהלורד, אבל הוא קצת עסוק עכשיו. הייתם משהו חייב בסביבת הבית שלכם? באיזה שעה, באיזה שעה? אני מאמינה שהוא יתפנה עוד בערך שעה וחצי או שעתיים. היא באמת מאמינה בזה? כן, היא כזה מתוסכלת, אבל כזה, יש לה כזה סוג של משהו שמרפא במחשבות שלה, שכזה... לא, זה אמור להיות ממש surface thoughts, אז זה כזה בעיקר... כזה טוב, נו, עוד שעה אני בטוחה שהוא יהיה קצת יותר רגוע. Alright, alright, we can come back in שעה וחצי, בואו guys, let's not be rude. כן, וכמו שאמרנו, אנחנו הבעלים של הטרונסקום מנור, ואת תמיד מוזמנת לבוא לכוס בירה, כוס, את יודעת, whatever. אני אומרת, כן, כן, אני אגיד ללורד שהוא מוזמן לכוס בירה. גם את מוזמנת, גם אולי בן זוגך או בת זוגך, אני לא שופט. בזמן הזה קצת ממשיכה להסתכל עליך, אומרת לכם, עושה כזה שלום עם היד וסוגרת את הדלת כל הזמן הזה, עד שהיא מסגרת. נייס, ליטון. אוקיי, let's go scouting. כאילו, scanning, scouting. Let's hit the beat. Hit the meat? לכיוון דרום כאילו? Hit the meat. Let's beat the meat. אז מה אתם עושים? אתם מתחילים ללכת לכיוון דרום ולסעוק את הרחובות? כן. אני בעד שנעשה את זה איזה שלוש שעות עד שעתיים עד שהלורד יתפנה. The Lord. אני אגיד שזה, אם אתם רוצים גם לסגור את כל האזור הזה, זה לא ייקח באמת המון זמן, כי אתם סך הכל הולכים וכזה, נגיד הולכים כזה בכזה זיגזג, כדי לסגור הכל. אז let's get it. אוקיי, כן. אוקיי, אז אתם מתחילים ללכת לכיוון דרום, אתם עוברים, אני אסמן פשוט על הפעם. אתם מתחילים ללכת, לסרוק את האזור הזה ככה. זה נראה לכם טוב כזה, שיהיה לכם את ה-500 פיט לכל כיוון. אתם נכנסים לתוך ה-City of the Dead או שאתם נשארים בחוץ? ה-City of the Dead זה בגדול סמטרי גדול. אז כן, נראה לי שניכנס ל-City of the Dead, לא? זה the most awesome fucking play. זה נשמע פה מקום טוב לגור למישהו שלא רוצה שיצאו אותו. לגמרי ככה. אני, I'm not scared. אוקיי. אז נכנסים פנימה, באמת יש שם בעיקר כזה מזולאומים כאלה, קברים. חלקם יותר יפים, חלקם פחות יפים, חלקם אפילו מוזנחים. מה מצב המטריה שלנו? בינתיים, כשאתם מתחילים להיכנס לפה, אין יותר מדי, כאילו, אותו דבר כמו שעד עכשיו, אין ממש תזוזה, אתם מתחילים ללכת לכיוון דרום, אני מניח שאתם גם סורקים את ה-City of the Dead כזה בזיגזג. כשאתם מתחילים להיכנס יותר לכיוון דרום, יותר לכיוון הזה, זה מתחילה טיפה לפעול. קצת יותר דרום. ג'קפוט. מתחילה טיפה לפעול. Motherfucker. כשאתם זזים, אז ככל שאתם מתקרבים יותר לחומה שבצד הזה של ה-City of the Dead, היא פועלת יותר ויותר. Nice. טוב, בואו נתקדם לשם, לא? נשמע שזה הכיוון הכללי שאנחנו צריכים ללכת עליו, בגדול. בהחלט, בהחלט. Let's get it. אז אתם יוצאים מה-City of the Dead, מתחילים ללכת יותר דרומה. המטריה היא מתחילה יותר ויותר, כאילו באתם כזה מהכיוון דרום, היא מתחילה יותר ויותר להתנגן, ובאחד, כשאתם מתקרבים לאחד הרחובות הצדדיים, כזה כאן, לא, סליחה, קצת התבלבלתי, היא מתחילה לפעול יותר דרומה מזה. היא מתחילה לפעול לכם, אחרי החומה, כשאתם יורדים יותר דרום, היא מתחילה לפעול לכם באזור הזה. כשאתם בערך כאן היא מתחילה לפעול. והיא מובילה אתכם יותר ויותר דרומה, עד שאתם מגיעים לאחד הרחובות הצדדיים כאן. מה, אנחנו לא עברנו שם בדרך ל... אתמול, או שפשוט עברנו שם וזה לא הסתובב? יכול להיות שזה פשוט לא היה שם עדיין. הבנתי, אוקיי. זה לא סטטי. אז באחד הרחובות כמו שזה זז, לא יודע. עכשיו כשאתם מתקרבים לשם, אז באמת ככל שאתם מתקרבים לרחובות הצדדיים שם, זה מתחיל יותר ויותר להסתובב. שם אין מוזיקה, אך נדע אם אין מוזיקה, טוב, לא משנה, אז לא יהיה. אז ככל שאתם מתקרבים לרחוב הצדדי, האמת, היא מתחילה יותר ויותר להסתובב, ותתאו לי רגע פרספשן. פרספציונה. כן.
יא ביי. אין מיילי פרספטיב תודה. פשוט לא רוצה לנגן מוזיקה. אני גלגולים היום. גלגל אותה. אין על גלידה. אין על גלידה? לא, אני אמרתי פה למישהו אחר, סליחה. תגידי באיזה סיטואציה אתה אוכל גלידה? כזה, איך גלידה קיים במציאות הזאת? גלגלת גלידה? מה זאת אומרת? קסם של הקפאה על מיץ. אתם שמים לב, אוזין ולמי, שיש באחד הצדדים של הסמטה, זה נראה שיש שם כזה מה שהיה כמו הרימה גדולה מדי של סכין. זה יושב אתם באופן קצת מחשיב ביחס לשאר הדברים בסמטה. ג'נטלמן, סטדי. לא, בזה זה סטדי ג'נטלמן. נראה לי שזה הזמן להוציא את הנשקים שלנו. נשקים. לפחות שנהיה באיקון. אז אתם, מה אתם עושים? אני חושב שיש שם את הדבר החשוב הזה. מתקרבים אליו לאט לאט. זה נראה שזה לא זז, זה כאילו ממש סטיל לגמרי. יש לי, יש לי את השאריות של התפוח ביד, אני יכול לזרוק עליו משהו לכיוון שם? עבר כבר היום, אבל אתה יכול לזרוק תפוח חצי רקוב, כן. רגע, בואו נקיף את האזור, כדי שלא יהיה כזה dead spots. ושאם וזה, אז נוכל לקפוץ עליו. אז אתם מקיפים את הפינה שיש שם את ה... אוקיי, ומה אתם עושים? בינתיים זה עדיין כזה, אין שם תזוזה. טוב, אוזין. יו. You volunteered. For what? Try to poke at it with your big, big black stick. I mean your foot. Shit bluff. Sorry, didn't volunteer for shit bluff. What? try to wiggle around the... את הרמת סכים הזאת. אני פשוט בא עם הרגל המאוד שורט שלי. אני מסתכל לכיוון למים כזה, מבט של כזה, אני בא ונותן מין כמה פוקס עם הרגל, ואני מושיט את הרגל אחורה לתת איזושהי ביתה חזקה לסכים האלה. אוקיי, כשאתה עושה את הכמה פוקס האלה, ואתה אחרי זה בועט את הסכים הצידה, אז כשהסק עף הצידה, יש שם מה שנראה כמו יצור, שהגוף שלו הוא עשוי כזה עם מתכת ומעץ, יש לו גם כובע. והוא שוכב שם, יושב שם מאוד מאוד מקופל, כאילו הוא מנסה שלא יראו אותו, וברגע שזה קורה והוא רואה אותך, הוא קם על הרגליים, ואנחנו נצטרך רגע לאינישיטיב. אופס, רגע, אני צריך לעשות את זה מחדש, עשיתי בטעות. הנה, עכשיו אתם יכולים לגלגל שם, ואני אעשה מוזיקה של קרב, ולא של פשוט יום בעיר. לא, זה אקשן, סליחה. אוקיי. כן, זה אקשן. בתור הבא יש לך אדוונטג' של ההתקפה. כן, זה אני זוכר. והקס זה גם אקשן, נכון? זה בונוס אקשן. למה, כתוב בונוס אקשן. לא, סליחה, זה בונוס... התבלבלתי עם משהו אחר. כן, זה בונוס אקשן, זה בונוס אקשן. מבלבל דברים. אז מתחילים למעשה? כן, אני אכן אעשה בגין קומט, ו... לא נורא. אני צועק להם, try to take it alive! I put a hex on him. אוקיי, תטיל אותו בזה. פה את ה-hex? אני אעשה נגיד משהו, סבבה. נלך שני צעדים אחורה, לפה כזה, ואני אטיל עליו Eldritch Blast. יאללה. אז
אוי, זו המוזיקה של הטייטל. 11 זה לא מספיק, אתה משחרר את הבלאסט והוא אף פוגע בצד של הבניין. ובזאת נסיים את אורי. נרמנו. I have no idea how to take it alive. I don't want to break it like we did the last one. כל השטויות של hold person וכאלה לא עובד עליו, נכון? אתה לא יודע. כאילו, אתה יודע שהוא כנראה קונסטרקט, אבל... הוא לא הומנואיד, בוא נגיד זה ככה, אבל... כן, לזה התכוונתי. כן. למה, הוא כן הומנואיד? כן, קונסטרקט הוא הומנואיד? זה דיווייס. יולי? זה מידע שאתה יכול למסור לנו, לא? זה לא, זה לא עכשיו הומנואיד. זה לא. אשכרה. אוקיי. אני באמת לא יודע. זה יצור חי, כאילו שהוא... אין לי שום דבר ל-try to take it alive, אין לי איזה כסמי שקל וכאלה. let's try to chop it here until it stops moving. אני אכין פיירבולט, ואם אני רואה אותו תוקף את אחד החברים שלי, אז אני אראה בו. בסדר? סבבה. זה טוב? כן. אני אשאר במקום בינתיים. אז אם, תוך. אני רוצה לעשות לו גרפל. לך על זה? זה אומר ש... אקרובטיקס? או אקרובטיקס גם. או אקרובטיקס, נכון. לי עדיף לי אקרובטיקס תכלס. לא, סליחה, עדיף לי אתלטיקס, my bad, אז אני מטיל אתלטיקס. אני אבדר רגע משהו אחד קטן, רק. איפה זה? אוקיי. אז מה הטלת? הטלת אתלטיקס, סבבה. אתה מצליח לתפוס אותו. הוא עכשיו לא אפל. וזהו, אני אומר לו, אין לך לאן לברוח, אנחנו רק רוצים לדבר. ואני מסיים את התואר שלי. Do we still have rope? מה יש? Do we still have rope? כן. אז אני רוצה לעשות כזה חצי גלגלון כדי שאני אגיע אליו, ואני רוצה לקשור לו את הרגליים. למה חצי גלגלון? אתה יכול לנסות, אוקיי? תטיל... נגיד תטיל אתלטיקס או אקרובטיקס, כי הוא אולי גרפלד, אבל הוא לא, הוא כאילו חי והוא זז והכל. וואו. הוא הטיל 14. אז הוא עבר אותך. אז אתה מנסה לקשור אותו והוא פשוט דוחף אותך הצידה והוא מתנגד לזה ואתה לא מצליח. זה האקשן שלך. משהו אתה רוצה לעשות בבונוס אקשן? לא, לא, בוא נראה מה הוא עושה, יאללה. אני מסיים את אור. אוקיי. הוא גרפל, הוא מנסה כזה, הוא תפוס, אבל הוא משחק קצת את הידיים שלו, והוא תוקף אותך עוזים. הוא כזה מצליח לשלוף את הרייפייר שלו. גרפל בגדול זה פשוט עוצר את המובמנט. כן. זה לא... זה לא נותן דיסאדוונטג' על זה. רגע, אבל גרפל זה ספיד... זה נטו ספיד 0. כן, זה פשוט שהוא תפוס. אבל הוא צריך להשתחרר מזה, הוא לא צריך לעשות אקשן? הוא צריך כדי להשתחרר, אם הוא רוצה לזוז, הוא צריך לנצל אקשן כדי להשתחרר, אבל כדי לנסות להשתחרר, אבל זה לא מפריע לו כאילו לתקוף. כאילו יכול כן לשחרר את הידיים שלו ולהשתמש בהם. אז הוא אכן יתקוף אותך עם הרייפייר שלו. סבבה. אני אלמד להבא. 15? אני משתמש בפרי. יש לך 16 עמוד לך, אתה לא צריך אפילו, כאילו אתה רוצה את האחד. חשבתי 15 דמג'. לא, 15 טובי. אז לא, אז אוקיי. זה לא מצליח, הוא מתקף אותך שוב עם הרייפייר. הפעם זה 24. אז אני עושה פרי. מה זה אומר? זה אומר שאני מטיל סופריארטי די, אני D8 פלוס הדקסטריטי מודיפייר שלי, וזה הדמג' שיורד מהמתקפה הזאת. לא, לא שווה שתבין אבל כמה דמג' הוא מוריד לך? אני לא חושב שהוא יכול לדעת, כאילו זה... זה פשוט מסוג של ריאקשן כזה. D8 פלוס, והטקסט מודיפייר שלי זה פלוס... 2. נייס. הוא גלגל 9 דמג'. נייס, אז זה יורד ל-2. אוקיי. וביד השנייה שלו, אפשר לראות שהוא מחזיק שם דאגר. אז הוא מנסה לתקוף עם זה.
האמת שיש לי מלא HP, כאילו, לא יודע איך נהיה לי כל כך הרבה. איפה זה? 12 לפגוע, זה גם לא פוגע. בסוף הפורמט, אבל... זה מנסה לתקוף כל פעם ולא מצליח לפגוע. זה בגדול התור שלו. כן, זה התור שלו, הנורא. ההקס לא עושה לו משהו? אוקיי, מה אני אעשה? ההקס זה רק כשפוגעים. אוקיי, שלא הוא לא פוגע. עושה עוד דמג'. טוב, אני פשוט אטיל עליו אלדריך בלאסט. אוקיי, איך זה? Don't kill it! Nope, I won't kill it, don't worry. לא, 12 זה לא מספיק. זה גם, למרות שהוא מורזק, אתה מנסה לא לפגוע באוזים וזה מפספס. וזאת תסיים את אורי, כי... כן. נרמנה. Seriously don't know what to do, we need this shit as evidence, I don't wanna burn it. Try to aim at his legs and hands. אבל אוזי מחזיק אותו. Try not to kill אוזי. That's high priority, yeah. I mean, there are lengths we can go through. אז מה, מה אתה עושה? אני באמת לא יודע. תראי בו! אני צועק, אני לא יכול לצעוק את זה בתחת בתור שלי, אבל וואבה. טוב, פיין, let's shoot one fireball, see what happens. יאללה. We'll die instantaneously. גם, מנסה לא לפגוע באוזין, וזה פשוט מפספס, פוגע בבניין ליד. יש שם כבר כזה כמה, אזור שקיבל כבר כמה מכות טובות בבניין. ג'יזוס. זה הטוב? כן. אוזין? פינישים. אז אני... אני קצת מבין שהוא לא הבין את הרמז, אז אני לוקח את השורט זורד שלי ואני בא לתת לו בפרצוף. אז אתה משחרר את הגרפל, אתה לא... כן, אני משחרר את הגרפל, כן, כן. עם 24 זה לא ספק פוגע. אתה נותן לו כזה חתך, זה נראה שזה גם חתך לו את הבגדים, גם עושה לו כזה... חותך לו גם את הגוף, מה שנראה כאילו יש שם כזה צ'יפים. מתחיל להיות קצת. אוקיי, אני מסיים את התור שלי. אני מוציא את השורט סורד שלי ואני רוצה להשתמש ב... אני תוהים להשתמש בקיינד איי בסטדי איים או בקיינד איי בעצם אני לא צריך סטדי איים אם אני משתמש בסורד נכון? מה קיינד איי שאני אתן לי? רגע... אחר כך בקיינד איי כדי לנסות לעשות את זה אם אתה רוצה לא היה לך עכשיו אדוונטג' כי אתם כאילו אם תעשה את הקיינד איי אז יהיה לך אדוונטג' אוקיי, אז אני אעשה את הקיינד אין אקשן ואני אשתמש בשורט סורד ואני אנסה לפגוע לו ספציפית בידיים או ברגליים. אוקיי, אני מגלה עם אדוונטג' עם אדוונטג', אוקיי. נויס 21 פוגע, אתה צריך גם לגלגל את ה... איך קוראים לזה? את הסניק אטק שזה עוד שניים די ארבע? ארבע ארבע? כן. אוקיי, סך הכל 15. אתה נותן לו חתך כזה ברגל. זה נראה כאילו זה ממש שובר לו חלק גדול מהרגל, אבל הוא עדיין עומד. כאילו כזה קצת הרגל מקופלת, אבל עדיין עומד. מה דה פאקר? אוקיי, אני אתרחק קצת. אני אתרחק כזה 10 פיט. אוקיי, כשאתה מתרחק אז הוא נותן לך מכה עם הרייפייה שלו. אוקיי. אותו ריאקשן. אז אל תשברו אותו לגמרי, כי אנחנו צריכים להביא הוכחה ל... 21, זה פוגע בך אני מניח? לבדטה הזאת. תן לראות, כן, יש לי AC של 16. הוא עושה לך 5 דמג'. אוקיי, סבבה. וזה התור שלך? כן. ואני מסיים את תורי. אז עכשיו תורו. עוזי, אני מסתובב בחזרה אליך, אני מנסה שהוא יתקוף אותך עם הרייטים קודם כל. 15 זה שוב לא פוגע. כן, מה זה גרוע? 11, גם לא פוגע, ואז הוא שולף את זה כאילו... אה, רגע, עכשיו אני רוצה להשתמש בריפוסט. When missed in melee, I can use my reaction to make one melee attack versus the attacker. What is going on, everybody? What the fuck? זה שרול דיט... כן. Peace sauce, Michael here. אז תעשה את כן, נעשה פלוס 6. בוא נראה. נעשה את זה בנפרד בכוונה. בוא נראה, 13 פוגע. זה לא מספיק. אתה מנסה לפגוע בו, הוא מספיק, הוא מזיז בחזרה את הרפיה ועוצר את הרפיה. ואז הוא עם היד השנייה עם הדאגר מנסה לדפור אותך.
בתור התקפה שלישית. 20. 20 כן פוגע. פוגע. ריאקשן. נכון. וזה יהיה 8 דמג'. אוקיי. בזה הוא יסיים את תורו. אנורק. אני אהיה יצירתי ועטיל אלדריך בלאסט. Well done. לך על זה? אה, קאקדמת. 9 זה עדיין לא מספיק. אוזין זז ממנו, אבל בגלל שהם הולכים כזה, נותנים אחד לשני מכות ומתחמקים, אז אתה עדיין מצליח לתספס אותו כי הוא זז בדיוק הצידה. נירוונה. Badly injured. איזה התקפות נורמליות יש לי, יולי? יש לייט קרוסבור ושני דאגרים, בעיקרון. טוב, אני... לא, אין סיבה להסתכן. נורא חזק. לא, אני רב עוד פייר... פיירבולט, יאללה. כמו קודם. What can possibly go wrong? 14 זה לא מספיק, זה כזה פוגע קצת מעל הכתף שלו, אבל זה לא בדיוק... זה כזה חורך לו טיפה את החולצה, אבל זה לא פגע בו. אוקיי. אוזין. יא, אוקיי. אני... אקח את השורט זורט שלי ואני... בא לתת מכה ממש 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 חזקה עם התחתית של ה... כן, לא עם הלהב, כאילו, מנסה לתת מכה חזקה עם הידית, עם הבלונט סייד. אז אני אגיד שהדמג' יהיה חצי, בגלל שאתה עושה את זה. אה, כן? אז אני רוצה לחזור בזה. אה, לא, אתה יודע מה, כן. תתת, שדמג' יהיה חצי, whatever. I'm comedy. אז זה עושה לה 4 דמג', 20 זה פוגע. 20 זה... 4 דמג', אתה כזה נותן לו מכה כזה באזור הכתף, זה נראה כאילו זה כזה מזיל, מעיף אותו קצת אחורה, אבל הוא מתיישר בחזרה, והכתף שלו יש לו שם כזה מין כזה גומחה בכתף. אני צועק לו, ואני אומר לו, אנחנו חברים של נים, תפסיק לתקוף אותנו. ואני מסיים את התור שלי. למי? אני תוהה אם המייג' הנד שלי יכול לתפוס לו בצוואר כזה ולהחזיק אותו. אני יכול לתפוס לו בשיער. טוב, התיאוריה שלי שמקסימום נים יכול להחזיר אותו לחיים, אז let's kill the motherfucker. Cunning action. Like crossbow. עם אדוונטאז' נכון? אוקיי אנחנו רוצים אינישיטיב, נכון? כן, רוצים אינישיטיב. And he's dead. רק אני לא שומע מוזיקה או שהספקת לשנות אותה? הספקת לשנות אותה, נייס. מספיק. יש לנו DM ברמה. I'm all right, אז let's get this evidence to the guards. ראה, אנחנו בטוחים שזה היה הוא. לא, לצ'פל הזה. היא רצתה שזה... למה לגארדס? רגע, רגע, שנייה, לפני זה אנחנו בטוחים שהוא המפגע שלנו? תשמע, הוא תקף אותנו והוא התחבא פה והוא בערך איפה שהאורק אמר לנו, אז... Don't have any hard evidence, mate. בטח ניבידה, נימיתה לא... כן, זהו, בואו ניקח את זה לניב ונראה אם הוא יכול לשחזר את הזיכרונות שלו משהו. אני אומר שעסקים עדיין שם, נכון, יוליוס? זה סרוג שם ברחוב, כי הספקתם לראות קצת קסמים ו... כן, בקטע של... הם קצת התפרקו והם קצת התפזרו ברחוב. רציתי פשוט לזרוק את הגופה שלו לתוך שק כדי לא לעורר חשד אצל אנשים אחרים. אני אגיד שבערך בשלב הזה, כבר משהו כמו דקה אחרי שהקרב התחיל, שתי דקות אחרי שהקרב, לא, דקה אחרי שהקרב התחיל, שני שומרים רצים לכיוון האלי, כזה קאט. רצים פנימה, אמרו כזה, מה קרה שם? אמרו שהיה כאן רעש. מה קורה פה? רגע, מה זה הדבר הזה שוכב שם? מה קורה פה? אני ליטרלי עושה להם את הגלגול עיניים הכי גדול שאפשרי שדוורף יעשה בעולם. It's like Hollywood comes, they come when the reaction is done. מה קורה פה, חבר'ה? טוב, אתם זוכרים את הפיצוץ ש... לא, לא. כן, אתה יודע מה זה צעצוע מהבית שלי? אתה יודע מה זה צעצוע מהבית שלי? אני אוזין ממש מכיר את עצמי.
זה לא ניצן, פה זה באמת האופי של אוזין. אוזין ממש מתחיל את עצבן, כן, זה צעצוע מהבית שלי. כן, כן, אז תודה. זה לא מקום לעשות בו target practice, אוקיי? אם אתם רוצים לעשות את זה, תחו את זה מחוץ לקירות, טוב? אתם ממש צודקים, אנחנו מתנצלים, תודה רבה. תמשיכו ביום שלכם, רק בלי בבקשה, לא בתוך העיר. מצוין. It's supposed to be a free country. אלה עיניים בצורה קיצונית פשוט כזה, מפשיר. In infinite size כזה. אוח! Oh gosh. Just a friendly brawl. אני כזה מסתכל על כולם, איך אתם צריכים לשמור על קור רוח עם השומרים האלה? אני מחביא את הקרוסבו. I just like when dwarves handle my business. I was just about to shoot them in the head. טוב, אז אתם רוצים ללכת לנים? כן, בוא נכניס אותו לאחד העסקים שיש פה לרצפה, נקשור אותו. גם אם לוקחים אותו, שמים אותו לתוך שק, הוא מאוד כבד, אתם לא תצליחו לסחוב אותו. לא נצליח? כאילו בן אדם אחד או שניים? בן אדם אחד בבדות לא צריך לסחוב אותו, שניים אולי, אבל זה יראה מאוד חשוב. זה יראה כמו לסחוב גופה. ניקח את הראש שלו? I can actually make it invisible. For how long? An hour and I can do it multiple times. אני די בטוח שזה חייב להיות קריצ'ר שהוא... זה לא קריצ'ר. אני יכול לעשות את החברים שלי עם Invisible ואז כל הציוד שהם סוחבים, כולל גופו. ואני לא עושה את הקריץ של הראש המרחף. זה נכון, אבל זה על בן אדם אחד ובן אדם אחד. אני יכול לעשות את המטה מג'יק ואז זה יהיה על שניים. נכון. אתם רוצים שנחפש... אז אתם פשוט לוקחים את זה ושמים וסוחבים את זה בלי כאילו... יש קרקרות שהן כמו מוניות כזה ברחוב, נכון? יש ברחוב הרחוב, כן. אז בואי נתפוס אחת ופשוט נשתמש בה. כאילו נשים אותו בבגאז' whatever. יש אופציה כזה? יכולים לנסות לתפוס. אוקיי, בואי ננסה לתפוס. אז אנחנו יוצאים לרחוב הראשי, הכי קרוב שאנחנו... אתם כאילו אפילו לא מנסים להסתכל מה יש עליו. אם ככה. אוקיי. יולי. Not that you say that. זה פשוט הדבר הכי חשוד בעולם. כאילו זה הדבר הכי ראשון שעושים תמיד ואתם לא עושים את זה. אוקיי, אנחנו מחפשים עליו מה יש עליו. מה יש על הגופות. זה אפילו investigation. שמישהו יטיל investigation או שאם עוזרים לו, אז שהוא יטיל עם advantage. למי יש את investigation הכי גדול? יש 14. לא לי. אני יכול להטיל כדי לעזור עם איך קוראים לזה, עם... נו. Perception? לא, advantage. Advantage? אוקיי, סבבה, אז אני עושה... אז לעשות עם advantage כי עוזרים לי? אני עוזר לו. כן, אם... אתה יכול לעשות עם advantage. אוקיי, investigation... גם נתי, נכון? וואו, זה היה על 20 ואז זה חזר ל-8. לא, 12, סבבה. אתה מוצא עליו בגדול דאגר, את הדאגר שהיה לו ביד, את הרפיר שהיה לו ביד, הבגדים שלו במצב לא מאוד טוב, אז אנחנו נעשה איתם, אתה כן מוצא בתוך הבגדים פתק, שכשאתם פותחים אותו זה נראה שהוא כמו סוג של, לא בדיוק מפה, אבל סרטוט של מיקום עם איקס על הסרטוט הזה, ורשום שם שם, רשום שם פנרוס סטורם קאסל. I think we should write this. Fenelus? Storm Castle? אני אשלח לכם את השם ודאי שאני מעט את זה נכון. כן, עכשיו שלחתי לכם בג'נרל. זה מצביע לכיוון... הוא מצביע בגדול על אזור שנמצא קצת צפונה מכם. לא הרבה. אוקיי. כאילו על בניין שנמצא קצת צפונה מכם. לפי מה שיצא לכם להכיר עד עכשיו באזור הזה, זה נראה לכם שזה מאוד מתאים, כי זה גם נמצא ליד הגדר שעשיתי עבדת. אוקיי. טוב, אתם עדיין רוצים שנזיז את הגופה ונביא אותה ללינים? אני נחש כדי לבטא. סבא, אז איפה אנחנו נמצאים? אתם רוצים לחפש כרכרה שתוביל אתכם? כן. אנחנו... תטילו, אז תטילו או perception או persuasion. מישהו מכם שתטילו. אני אטיל persuasion, אני אוהב לתפוס מניות. לי, אבל יש persuasion גבוה. נירוונה אוהבת. יש לך persuasion פלוס 6? כן. לי יש פלוס 4, אני יכול לעזור לו? כן.
לא יודע, להרים חולצה או משהו? אז אפשר שמישהו מכם יעזור לשני, ואז הראשון איתי לבנדג'. אני עוזר ל... אני עוזר ל... נתתי בבנדג'. 21, אני אגיד שאתם מצליחים למצוא מונית שאפילו מסכימה, זה נראה כמו איזה מישהו מבוגר יחסית כזה אדיש, ואתם שואלים אותם אם אתם יכולים להוביל אתכם משהו, אומר כזה, כן, מה אכפת לי? והוא לוקח לכם סך הכל 10 סילבר, שזה גולד אחד. נייס, בוא נוריד את זה מהפרסיפונס. ואתם רוצים להביא את זה לאן? למי אמרנו? לנים, לא? כן, לנים, איפה מיון, נגיד לך? בהארצות פארדהנס. בדיוק. אני רציתי לבדוק בלוג שלי אבל. בלוג. אז אתם נוסעים לשם, הוא מביא אתכם לשם בלי בעיה, תורידו גולד אחד מאיפשהו. הורדתי מהפארטי פאנס. סבבה. הוא מביא אתכם לשם ואתם ירדתם שם עם כזה סאק מאוד גדול. אולייט, לטס נוק. יש. אני אגיד שאתם רוצים ללכת כולכם עם זה, או שאחד מכם נכנסים אבל לקרוא למישהו, או שאיך אתם רוצים לעשות את זה? נראה לי ש... נכנסים אבל לקרוא למישהו? כן, נראה לי שנשאיר את זה אצלם פה, ופשוט נקרא להם כדי שהם יבואו ויקחו אותו. לא רק שיקחו, שיגיד, ישרו לנו שזהו, כן? אז אני אגיד שמישהו מכאן נכנס פנימה, הוא מוצא את ולטה, היא כזה יוצאת אליכם לדבר איתכם, אתם מסבירים שמצאתם ניבלרייט ושיתקתם אותו. נדלג קצת על החלק הזה, אתם מביאים את זה למעלה לנים, בעזרתה ובעזרת אחד הקלריקס האחרים. כשמראים את זה לנים, הוא אומר כזה, הוא כזה קצת מופתע לראות את זה, אבל זה לא נראה שזה שלו. What the fuck? קאט. Oh my god, you have any idea who may own this? או מאיפה זה בא? ולטה אומרת לכם שקשה לי להגיד, אבל כנראה אחד הבתים העשירים בעיר. אחד הבתים העשירים, את אומרת. איך אנחנו עם השעון לפגישה עם הלורד? אני אגיד שכבר עבר הזמן, כאילו. פספסנו את החלון, כאילו? עברו השעתיים האלה, אפילו קצת אחרי, עברו כבר משהו כמו שעתיים וחצי. אוקיי, אפשר שהם ישמרו עליו בינתיים, ואנחנו פשוט נקרא לוואג'רה שתסתכל עליו פה? בינתיים? כן, ולטה כזה... You wanna call the bitch? אם זה יעזור לעיר, אז כמובן. Didn't we agree that she is a bitch? No, we have, כאילו, שמע, לא, יש לנו את האורק, שאמר שהוא ראה את הנימבלרייט הזה יוצא מתוך המנור, וזה כנראה הנימבלרייד שתקף, אז כאילו, והוא תקף אותנו ברגע שמצאנו אותו בתוך הפאקינג אלי. So I don't know, he's kind of conspicuous. אבל, you know, we don't judge anybody, we just send them to God to, you know. אני אגיד שהשני חוקרים הם הצביעו לכם על, כזה נתנו לכם כתובת של City Watch Station ב-North Wall, שזה האזור שלהם, שתוכלו ליצור איתם קשר שם. אוקיי, אז אנחנו מבקשים מבלטה להשאיר את הניבל רייט הספציפי הזה פה, ואנחנו הולכים לדוג עוד ניבל רייטים בינתיים. ותשמרו עליו טוב, ואולי אם נים יכול להחזיר אותו לחיים, אבל לא להפעיל את הידיים ואת הרגליים שלו, אז אולי אפילו נוכל ללמוד ממנו משהו. טוב, בינתיים... ולטה כזה אומרת, בואו נחכה לזה למתי שהמשמר הגיע, אני לא בטוחה שאני רוצה לתת לו להתעסק עוד עם קוראים כאלה. כן, בהחלט, אוקיי. הוא נראה כזה מאוכזב מאוד. אוקיי, טוב. מה אתה רוצה לעשות עכשיו? אנחנו נראה לי יוצאים משם, רגע, אם נלך עכשיו למשמר, הם בטח ישאלו מה מצאנו עליו, ואז הם יקחו מאיתנו את המפה, אז בואו נלך למפה. כן. נבדוק מה... Sounds right. אנחנו רוצים עוד פעם להסתכל על המפה יוליוס, ולראות עוד פעם איפה המיקום... זה מצביע לכיוון הזה. בדיוק טיפה מתחת ה-City of the Dead, יש שם איזשהו בית שמסומן ב-X. אוקיי. אהה, אני רואה. אוקיי. טוב, בוא נעבור לשם. בואו נגיע לשם. אני אפילו אסמן, אראה איפה זה נמצא על המפה עצמה, כדי שתוכלו לראות. הנה, עכשיו תראו שם כזה מרקר. יס. פנל סטום קאסל האוס. אוקיי, טוב, בוא נבקר שם.
אתם הולכים בחזרה לשם? אין ברירה. אפשר לתפוס מונית, נכון? אתם יכולים, זה עלה לכם קצת כסף. שווה את זה, אנחנו צריכים מונית, אנחנו עדיין צוחפים אותו? לא, נטו כדי לא לבזבז זמן. לא יודע, אין סיבה, I like to walk. אוקיי, אוקיי, טוב, אז אנחנו הולכים לשם. אוקיי, אתם הולכים באיזשהו כיוון מסוים, פשוט כי זה יכול להשפיע על מה שיכול לקרות. הולכים דרך ה-Sea World, דרך ה-North World, כאילו, אם אתם הולכים נגיד ככה, או שאתם הולכים ככה, כאילו יותר קרוב לבית שלכם, באיזו צורה אתם הולכים? חבר'ה, מה אתם אומרים? אני בעד ללכת ב... רחוב הראשי. דרך הראשונה שציירת. דרך מספר 2? כן, דרך מספר 2. סתם כי... יאללה, כן. הלכנו יותר באחת, כזה. סבבה. אז אתם הולכים לכיוון הזה, הולכים כזה... בצהרי היום, נראה שיש קצת פעילות בחוץ, אנשים סוחרים, משמר מסתובב מצד לצד, מדברים קצת עם אנשים. כשאתם מגיעים לשם... איפה? נעלם לי. יופי. אתם מגיעים לרחוב, בכניסה לרחוב, כשאתם באים להיכנס לרחוב, אתם ישר רואים שיש כרכרה עם תפוחים שממש דוהר את הכיוון שלכם, ונראה שלכרכרה יש ילד אחד שהוא כזה מנסה לעצור אותה והוא לא מצליח. אני אגיד ש... באיזה סדר אתם הולכים? אם אתם הולכים כולכם בשורה, או שמישהו הולכים מקדימה, או ששניים הולכים מקדימה, או איך אתם הולכים? הייתי מציע שאולי אני אלך מקדימה, אבל... יאללה, אני ואתה מקדימה. אנורק ונירוונה מאחורינו. כזה 2-2. Make sense. אוקיי, אני מציע שכולכם תטילו דק סייל. למי שמאחורה יהיה קצת יותר קל לעבור את הסייל. אוקיי, בוא נעשה. זה כרכרה פשוט, כרכרה מלאה בתפוחים שממש עפה לכיוון שלכם. אז מה אני מגלגל? דקסטריטי פשוט? כן, דקסטריטי נחץ וזה ייתן לך לבחור סייב. סבבה. והילד, יש למעלה ילד טיפלינג, כזה עם אייפאץ' על הראש וצועק ממש בכל הכוח כזה זו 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 זו, תיזהרו! אוקיי, אוזן, נירוונה ואנורק, אתם מצליחים לקפוץ הצידה? אלכוהוליזם. כמובן שרק למי לא. אבל כרכרה פוגעת לך ברגל. ואתה מקבל, צריך לגלגל רגע, בקוביה הזו, איפה זה? אתה מקבל 6 דמג', כרכרה ממש נכנס לך ברגל. מעיפה אותך הצידה. הרפלקסים שלי בויים מאלכוהול. ומכל השאר הנוזלים ששתיתי לי בחיי. כרכרה פוגעת בך, ואחרי זה היא נתקעת כזה בקיר, והילד גז אף גם מהכרכרה עצמה. מובן שזה אפילו את המייג' הנד. זה משפשף את הראש. אבל הוא נראה בסדר בגדול. ושני ילדים אחרים מרצים במורד הרחוב ואומרים לו כזה, אתה בסדר? בוא, אתה צריך עזרה, אתה בסדר? אתם ראיתם מה קרה פה? בסדר? אני צועק בכאב ואני אומר, שק תפוחים, היה יכול לשפר את ה-HP שלי כרגע. Let it go, Lemmy. אתם, אוי, בוא נרים אותך, והם כזה מרימים אותו והוא כזה נראה קצת מבולבל, אבל הוא בסדר בגדול. Motherfuckers. לא, הכל בסדר. It's just a flesh wound. Come to the troll school manor. Don't serve minors. Well, it's a fantasy world. Maybe they're just, you know, small. פחות ילדים. I don't judge. I don't see the danger as a factor. הכל טוב, אני כזה שולח את הילדים הלאה של... פשוט תיזהרו פעם באה. הוא כזה כן, כמובן. יאללה, אנחנו ממשיכים ללכת. אני צולע, obviously. אוקיי, אז המפה מצביעה לכם כזה לאזור הכללי הזה. ה-X די גדול למפה, יש לכם בדיוק לדעת מה בדיוק הבניין המעניין. ואמרנו שזה המקום של מישהו ספציפי, נכון? כן, פנרוס, סטורם קאסל. אפשר להסתכל על תיבות דואר, משהו?
לא, אין שם, לא רשום משהו על המפה. לא, על הבניינים עצמם, יש איזה תיבות דואר או משהו עוד? הבניינים נראים, זה בניינים מאוד כזה לא במצב מדהים, אז אין שם איזה תיבות דואר או משהו כזה, לא. אז בואו פשוט נדפוק בדלת הראשונה שאנחנו רואים. אוקיי. אם אתם דופקים על הדלת הראשונה, אז אין כל כך, אין כל כך מענה. דלת שנייה הייתי... דופקים עוד, זה נראה שאין שם אף אחד. אם אתם ממשיכים ללכת ברחוב ואתם דופקים על עוד דלת, אז בפעם השלישית, בדלת השלישית אתם דופקים עליה, זה נראה שהדלת פתוחה, נפתחת פנימה. אוקיי. אוקיי. אנחנו נכנסים פנימה ואני הולך ראשון ואני צועק, שלום, שלום. ברגע שאתה נכנס פנימה, אתה רואה שהמקום הפוך לגמרי. כאילו ממש הפכו את המקום הזה, פשוט לקחו את הבניין והפכו אותו, כל הבפנים שלו ממש הפוך, הכיסאות שבורים, יש שם שולחן שבור, כשאתה נכנס למטבח, יש שם פשוט דם מרוח גם על הרצפה וגם על הקיר, ואתה שם לב שהדם שמרוח על הרצפה הוא מרוח בצורה נורא מוכרת בשלב הזה. עיגול אדום, עיגול עם 10 פסים שיוצאים ממנו, סימן של הזד הטרנסקיל שלו. אני צועק, אנחנו הבראוד, לא משנה. אונרס. נכנסת ראשון, תטיל פרספשן. פרספציון. או נו, מה זה אתה מתקקי אלה? סבץ'. אז כן, אתה מוצא את הדם הזה בגדול, זה מה שאתה רואה שם. שמישהו עוד יסתכל, כי זה הדבר היחידי שאני רואה פה. אנחנו נכנסים אחריו, יולי, והכל? אתם יכולים? זה בית מאוד קטן, כזה, הוא ממש קטן, פשוט זה כזה, זה גדול 3 חדרים, יש שם את החדר הכניסה הקטן, יש שם את המטבח ויש שם את החדר השינה. רגע. בית קטן, חדר מטבח, אני הולך למטבח ואני מחפש שם בארונות ועניינים. אז אתה יכול להטיל פרספשן, אתה ישר רואה, הכל, כאילו חצי מהארונות שבורים, ואם הם לא שבורים אז הם פתוחים, הם כזה עקומים, אין שם שום דבר בפנים שהוא לא נמצא על הרצפה. גם הדבר היחיד בגדול שממש בולט זה הסימן הזה על הרצפה. העיגול הגדול הזה וה10 פסים שיוצאים ממנו. כן, כן. אתם חושבים שאולי הנימבלרייט הזה עשה את זה? כאילו זה כן היה המשימה שלו, יש מצב שהוא רוצח אותו ואז צייר את זה ואז פשוט, לא יודע. לא, I don't think so, I think it's more complicated. God damn, I hate complicated shit. Well, בוא נקרא לשומרים לפני שהם נכנסים לפה ורואים אותנו. מה? אתה לא רוצה לנסות למצוא פה דברים מעניינים? אתה רוצה להטיל אינבסטיגיישן? את רוצה להטיל אינבסטיגיישן, נירוונה? אני אגיד שנירוונה כבר חיפש מה שיש לך לחפש עם הפרספשן, וכאילו, הכל שם הפוך. זה לא נראה שיש משהו, מקום, איזשהו מקום שאפשר להסתיר בו משהו בבית הזה. הכל הפוך ושבור. אין לא זהב ולא יהלומים ולא דברים שווים שאפשר לגנות. אבל there has to be some discriminating stuff except for the symbol. There is always something. תן לי לחשוב. יש עוד חדר שם? שירותים? משהו? דלתות כלשהם? לא. יש שם רק את 3 חדרים האלה. אין שם, באמת, הכל ממש מולכם והכל הפוך לגמרי. ומלא בדם. We need to know who lived here. Maybe some ID, something. Or ask around. Let's ask around. We already tried and that's the only place that was, well, open. לא, אבל we asked around about this particular person, but we need to know who lived in this place that was attacked. לא שאלתם אף אחד שום דבר, כן? יולי, לא שאלנו אף אחד שום דבר? אנחנו יוצאים מתוך הדלת ואנחנו מנסים לדפוק על עוד דלת ברחוב, על דלת של הבניין הבא. אתם מניחים שעכשיו זה שעה ביום שאנשים בעיקר עובדים, אז הם בעיקר בתי מגורים, אז אין שם יותר מדי אנשים שמגיבים לכם. לא לבזבז. אתם כן רואים את הילדים שעדיין מתרוצצים שם על הרחוב ועושים כל מיני שטויות. יש איזה פאב בסביבה? מישהו שאפשר לשבת אצלו ברגוע ואינקונספיקיוס ו... בינתיים לא יצא לכם לראות אותו בסביבה הזו. בוא נעשה את הדבר הקל של לקרוא לשומרים ושהם יתעסקו בזה.
האנשים היחידים שאתם רואים שם שהם כאילו באמת זזים זה הילדים. אוקיי. Well, they tried to kill me, maybe they're the culprits. פיין. אה, לא, זה לא הילדים שניסו לדרוס את הגארדס. נכון? או שזה כן? זה הילדים אחד מהילדים היה לגנת התפוחים ההיא. אוקיי, והם עדיין שם. ילדים. שם משחקים. ילדים, ראיתם מישהו שיוצא מכאן בזמן האחרון? וכזה, לא, אנחנו היינו, לפני שבאנו מגל התפוחים, אנחנו היינו שם, ופשוט מצביעים יותר דרומה. אוקיי, אפשר לראות לפי האדם, הוא כזה סוג של נקרא, שהוא כבר שחור כזה, או שהוא עדיין ליקווידי? How long has it been? תפיל מדיסין. מדיסין. אני אגיד שהוא לא נקרש. זה אתה יודע בוודאות. אתה לא יודע בדיוק כמה הוא טרי, אבל אתה יודע שהוא עוד לא נקרש. אוקיי, אז לא עבר יום או משהו כזה. כן, אבל קשה לך להגיד יותר מזה. האם הוא התחיל להסריח? אדם? כן, כאילו, אתה יודע, אבל... הבית עצמו, נראה שהוא מרגיש שהבית עצמו מאוד מסך. אני אגיד שהם הגלגולים שלכם עד עכשיו קשה להבדיל, קשה להבדיל. קדם. Smelly, stinky, death-filled house. אוקיי, אנחנו יכולים להגיד לילדים רוצו לקרוא לשומרים? אתם יכולים? יאללה, אז אני צועק להם, ילדים, רוצו לקרוא לשומרים. אתה יכול לעשות מה שאתם רוצים. אחד הילדים אומר כזה, כן, מה נקבל על זה? אתה לא הולך לחטוף מכות על זה שכמעט דרסת אותי. אז הוא אומר, אמרו כזה, הילד אחר מה כזה, מה אתה רוצה לדווח לשומרים, עלינו? לא. לא לכם, אתם תהיו בסדר עם דרך כול שומרים. יש פה בית שפרצו אליו, ואנחנו חייבים לדווח להם, אז בינתיים כשנשמור עליו, אתם תדווחו לשומרים. אז הילד הראשון שאומר, בית שפרצו אליו, אפשר גם להסתכל? הם כזה רצים לכיוון שלכם ולכיוון הבית. אני עומד להם בכניסה לבית וכזה חוסם אותו בגופי. אנחנו סוגרים את הדלת וזה כזה, זה לא משהו שילדים קטנים. This is adult stuff. אוקיי, טוב, נחפש שומרים. אני חושב שלושתם כזה הולכים מבועסים. תזדרזו בבקשה. משהו כמו דקה שתיים, ואז אתם רואים מישהו או מישהו יוצאים מסמטה לא רחוקה מכם, מסתכלים עליכם ופשוט מסמנים לכם עם היד כזה סימן של בואו. אוקיי. למה רגע, זה מישהו שאנחנו... אתם לא רואים, יש להם קלוק בצבע... אני אגיד, תגלו רגע פרספשן. נראה כמה אתם מבחינים דברים. ידיד, בכן. כולם? כן? פרספציה. אני לא פרספטיב. ספר לי על זה. כן, רוזין זה היה... אוהו, יש לי גלגול פרספשן סוף סוף. אוקיי. אני אגיד שמבין כולם, נירוונה, את שמה לב שזה דמות שנראית די מוכרת, למרות שהיא לובשת קלוק בצבע ירוק. זה די בטוחה שזו מי שפגשתם במסיבה וזו מי שהיא, אתם הבנתם שהיא לריאל. היא המשעממת שהשתגרה באמצע הקרב או whatever? לא, האופן לורד של העיר. האופן לורד, אוקיי, סבבה, אז אנחנו הולכים אליה ועוקבים אחריה. אוקיי, אז שהיא שמה לב שאתם הולכים אחריה, היא כזה מתחילה ללכת יותר פנימה לסמטה והיא אומרת לכם, אם אתם מחפשים את פנרו סטורם קאסל, לצערי איחרתם. Oh no. זה נראה שהחבר'ה של זנתר השיגו אותו. Yes indeed. בצלו, אז נגמר הקמפיין? אז היא כזה מסתכלת לכם, אומרת לכם, אבל היה לו משהו שאני והעיר מאוד מאוד צריכים ואני מאוד אשמח אם תוכלו לעזור לנו להשיג את זה בחזרה. שקר, את לא היחידה שרוצה את
הדבר הזה, ואנחנו פשוט לא יודעים מה הדבר הזה, וכולם מבקשים איתנו את הדבר. מי שאומר את מוקם זה ה-open load של העיר, כן? כן, אוקיי. היא השליטה של העיר. אוקיי, אני לא יודע מה זה עדיין הדבר הזה. דוואי? אל תתחצף, אוזין. מה זה להתחצף? קיבלתם פה ושם, מה שאתם יודעים עד עכשיו, כנראה שזה משהו שה-open load הקודם של העיר, השליט הקודם של העיר, משהו שקשור לזה שהוא, שיש שמועות שהוא גנב 500 אלף זהב. וזה קשור לזה עכשיו. היא מספרת לכם ש... זה המון שקלים. לפנרוס היה חפץ קסום, סיינטיאנט אפילו, שקוראים לו The Stone of Galore, שהוא מוביל ל-Large Cash of Gold, שנגנב מהעיר על ידי האופן לוב הקודם. ואומרת, אני כאן, והרבה מאוד אנשים לא יודעים שאני כאן. אפילו מעטים מאוד שיודעים שאני כאן, כי אני שמעתי שהאבן עלולה להיות כאן, בבית הזה, אצל פנרוס, אבל נראה שהגענו מאוחר מדי. That's too bad, that's a bummer. Any idea where it might be? אז אני, הדבר הראשון שאני חושדת בו זה הזנת ארז גילד, גם בגלל מה שקורה בתוך הבית, לפי מה שאני מבינה ממישהו שהלך לפנימה, וגם פשוט בגלל מה שקורה בעיר לאחרונה. אני שמעתי שיכול להיות שזה קשור לאיזשהו קומפלקס לא רחוק מכאן, בגלל שזה הניחוש הראשון שעולה לראש, קוראים לזה בסאדרן וורד. יכול להיות שזה קשור לקומפלקס הזה. אנחנו לא מכירים איזשהו משהו בטרייד וורד, אז זה הדבר הראשון שקופץ לנו לראש, לעיר. אני מאוד מאוד אשמח אם תעזרו לנו לעיר, אם למצוא את זה ולהחזיר את זה. אני עכשיו איתכם בצורה חשאית, בכוונה. יש הרבה אנשים שכנראה רוצים את החפץ הזה, ואני מעדיפה לעשות את זה בעצמי. פנים מול פנים, בלי לסמוך על אף מידלמן. אז אם תסכימו לעשות את זה, ואם תצטרכו כל עזרה, אז תוכלו לפגוש אותי ב-7 Mass Theater, בדוק וורד. זה יהיה מקום מסתור שלי לפגישה שלנו. אני אהיה שם כל יום. Somebody write this down? כן, זה בדיוק מה שאני עושה. 7... פה זה נעלם לי. 7... קראנו לה The City Lord, מה? The Open Lord. אוי, עוד פעם לא שמרתי את הביוגרפי, for fuck's sake. 7... אה, פה השם שלה... כל הזמן נעלם לי. לריאל סילברהד. The Open Lord, הנה. זאת אומרת לכם, אז אם תגיעו ל... לאזור שלהם בסאדרן וורד ותשיגו את האבן, תוכלו להביא לי אותה ב-7 Mass Theater. אוקיי. שוב, איך אנחנו אמורים למצוא את האבן? אני מאמינה שאם זה יהיה אצלם אתם תדעו שזו אבן מיוחדת. אוקיי. טוב, חבר'ס, נראה לי ש... That sounds like fun. We're gonna kick some Janitor's ass. Sounds like it. Yeah, let's go. Alright. Where would you begin? The sewers. אני אומרת לכם, אז המקום הראשון שהייתי מצביע לכם זה על איזשהו מקום שיש להם בתעלות, ב-Southern World. אני אספר לכם איזו מפה, אין איזה אזור ספציפי שזה למפה, אבל נגיד שזה כזה בערך כאן. זה אומר לכם שאמורה להיות שם כניסה למטה, כניסה של שומרים, אז אולי תצטרכו לפתוח את הדלת או להשיג מפתח משומר מהאזור או לפתוח את הדלת בצורה אחרת, אבל זה הביא אתכם לסוורס ושם יש להם כמה חדרים שאני חושדת שהם הביאו את האבן אליו אם הם באמת עשו את המעשה שהיה פה. אוקיי. אולייט. אוקיי. Sounds like a plan. איפה היה החדר? איפה החדרים האלה? אני לא ראיתי במפה. זה לא מאוד משנה, פשוט בסאדר וורד איפשהו, אין איזה מקום. אוקיי. טוב, אז בואו נצא לשם. תודה רבה לך. זה אומר תודה רבה לכם. העיר מאוד מאוד תודה לכם. אם תעשו את זה עבורנו. טוב, אז... All right, we're gonna be rich.
זה הדבר הבא שאנחנו רוצים לעשות? כן? נירן, כשאת אומרת ריץ', היא אומרת, לצערי אני לא יכולה להבטיח לכם כסף, כי זה כסף של העיר, אבל אני... I'm not talking about a dirty money, I'm talking about rich and fame. כמובן, כמובן, השם שלכם יהיה חקוק בהיסטוריה של העיר, אני יכולה להבטיח את זה. גוד, גוד. זה מתאים מאוד באמת למוטיבציה של הדמות שלי פשוט. את מוזמנת לשתות בירה בטרול סקול מנור שלנו. חשבון הבית. כן, זה כמובן, זה ישמע נהדר, אני אשמח לקפוץ מתישהו. למה את כזאת נחמדה, וואו, זה כיף. סספישיוס. לא, אני דווקא, אני כזה הוקסמתי, אני נפלתי בקסם. פיינלי, פיינלי סומבי די דאפקסיו. אז אתם הולכים לשם? כן, אני בעד ללכת לשם. יאללה. יש לו גם אותם הפעמים ב-X, נכון? אתה הייתם באזור. סבב, נכון. תראה את הקונטקסט. אוקיי, אז אתם הולכים לאזור הזה שהצביע לכם, שאמר לכם שזה אמור להיות שם. באמת יש שם כזה ירידה למטה לסוארס, אני אעביר אתכם להפפה חדשה. אתם יורדים, אתם מגיעים, היא אומרת לכם באמת שיש שם איזושהי כניסה צדדית ברחוב, שמובילה אתכם למטה לאזור של מה שנראה כמו הרמה של הסוארס, ואתם נתקלים בדלת. מעץ שרשום עליה סורז כניסה לסורז אקסס אוטורייז סיטי אופישל איז אונלי ויש שם מנעול. Sounds like it's a job for me. אוקיי, אז אתה יכול להטיל טיפסטולס. סלד אוף הנד, לא? למה? טיפסטולס. אתה יפרוץ הדלת. מה סלד אוף הנד? טיפסטולס. אתה רוצה לשדוד את הדלת? אני לא חושב שיש לי טיפסטולס. יש לך. אתה לעבוד עליה עם קסמים. אתה יכול להטיל נגיד סלייד אוף הנד, כאילו אני רואה שאין פה ברשימה אז אתה יכול סלייד אוף הנד, כן, זה אותם כאילו. סלייד אוף הנד it is. עשר, אתה מנסה לפתוח את המנעול אבל הוא קשוח יחסית, אתה לא מצליח לפתוח אותו ב... נירוונה, אני צריך את נשיפת המג'יקל breath of a beautiful lady כדי לנסות שוב. אוקיי, פיינד וואן. לא, תעשי פרו על הידיים שלי. הוא יכול לזרוק שוב בכלל? אני רק אגיד שאתם יחסית פצועים ואתם הולכים למקום שאתם יודעים שיש שם אנשים שזה אתה עוזגים. אני רק אציין את זה. מי יחסית פצוע? We don't care about that. למי. למי ואוזינטון פצוע. No, we're fine. It's just a flip. איפה שיקוי הריפוי שלכם? אני חושב שיש לנו. אתם רוצים אולי לחכות עם זה? אתם רוצים... אפשר לחכות, אם זה הולך להיות קרב גם ככה יש לנו רק 10 דקות להשאיר את הסשן. כן, אז נראה לי שנחזור לטרול סקול מנור, נשתה כוס בירה ונבוא לפה לקראת ה... מה, נלקק פצעים? Are we that weak? We are. Like, fine. באמת רגע, היה לי פה עוד משהו. פלוס לך תדע, אולי מידע חדש יגלה את עצמו. אוקיי, בסדר, לא משנה, לא היה לי משהו. אז אתם הולכים נגיד שעבר יום ואתם יכולים לעשות רסט, שנחתם כאילו, אתם רוצים לעשות משהו בינתיים, לקנות שיקויים או משהו כזה או שלא? יש לכם פשוט זמן לזה. אין לי בעיה לקנות שיקוי, יש לנו די הרבה כסף. אבל זה עולה איזה 50 גולד, לא? כן, פרשו נובילים מ-50 גולד. יש לנו את ה... מה זה היה? פארטי פאנד. קורלונס קראון, לא? או שזה היה... כן, יש את הקורלונס קראון, לא רחוק. אבל לא, אבל זה... זה קורלונס קראון או שזה אחד אחר? כן, כן, קורלונס קראון, זה בלתי משהו. אולי זה היה... כי זה לא היה טייגר זאי. נכון, אז בקורלונס אתם יכולים לקנות שם. שיקוי יעלה לכם 50 גולד באמת. וואו. כמה אתם רוצים לקנות? כמה גולד יש לנו? רוצים להשתמש בפארטי פאנד? יש לנו 184 גולד ו-15 פלטינום. 150 בפלטינום. כן. וואו, 150 זה 500 גולד? לא, זה 15. לא, 15 פלטינום, שזה 150. Let's get 4, let's get 1 each, we'll be fine. כן, אני גם בעד 1 each. זה 200, נכון? יש לנו הנחה בתור שכנים? אין לנו איזושהי הנחה שם, אם אני לא טועה. We are the proud! לא הייתה לנו אחד אחד עכשיו, לא. We're the proud owners of the Trollskull Man. אז אני בבר.
ובמקום אחר, ובמסע שלנו, אני לא יודע. ונוריד... הורדתי לכם גם. נייס, אוקיי, דאר וסקוי. הורדת לנו את הכל! מה זה, איפה 15 פלטינים? אה, הוספת לגול? לא, 15 פלטינים זה 150 גולד. וכל פושן זה 50? 200 סך הכל. אבל היה לנו, לא, היה לנו 15 פלטינום ו-180 גולד. נכון, אז הרעד 15 פלטינום ועוד 50 גולד. יש לנו 130 גולד. אה, אוקיי, סבבה, סבבה, עכשיו הבנתי, עכשיו הבנתי. טוב, אז נחזור, עשיתם כזה long rest בדף? אני אעשה עכשיו רגע, אני אעשה עכשיו. לא, עשיתי כן משמעות על הלונגרסט שלי כרגע. כשאנחנו מגיעים לשם אני אומר להם לחכות שנייה ואני מטיל על עצמי מייג' ארמור. בסדר, אז תטיל רק בזה שזה ייקח את ה... כן, כן, עוד רגע. אופס, עשיתי משהו לא נכון. נגיד שעבר יום אז אתה יכול לנסות שוב לפתוח את זה. אם זה יהיה... לונגרסט. אתה יכול לנסות שוב בלי שזה יפגע בסיפור. סלבוק. בלי שזה יותר קשה. מייג' ארמור. 14 זה עדיין לא מספיק כדי לפתוח את זה. אתה מנסה שוב, אתה אמרת, טוב, אני מכיר את זה קצת יותר טוב, אתה מנסה שוב, וזה משהו שם לא מספיק, אתה לא עושה מספיק. אני יכול לנסות עוד פעם? אם אתם רוצים. אתה יכול לנסות עוד פעם, זה פשוט יותר קשה. אוקיי, I'll try. רוצה לתת לי לנסות קודם? לא. אוקיי. הכל טוב. סרין TV הפעם, אתה מרגיש שלמדת את הדלת קצת יותר טוב, והיא נפתחת, בלי בעיה. פוק יא. איזה צמיד יולי, נייס. היית בהיקון. זה מה? זה המשחק. No way. The website itself? Did the sound effect? אני אומר, אוזין, הדלת נפתחה כמו אמא שלך. מה, יש לה דלת? אני מרים את הכף יד שלו ומוריד למי סתירה כמעט בכל הכוח. אני תופס אותו עם היד... באמת, אני לא צוחק. מנסה להוריד לו דמג' קצת. תופס אותו ביד השנייה, מצמיד אותו לקיר, ואומר לו, עוד פעם אחת אתה מדבר על אמא שלי, והחרב הזאת נכנס לתוך הגוף שלך. אני משתמש בכל האקרובטיקס שיש לי כדי לנסות להתחמק. רגע, יולי, יש איזשהו סטרינג צ'ק על זה או משהו? אתה יכול... אתה תרגל התקפה, קודם כל. לראות אם אתה פוגע. או נו. אני נקרא את מצחוק בסג. 17 זה, אני יודע בטח ש-17 זה מספיק לפגוע, אתה מספיק, אני חושב שמתחפק. אתה עושה לו כמה, אתה רוצה לעשות לו דמג' פשוט עם היד? צריך לעשות לו פשוט דמג' עם היד. דמג' סמלי כזה, שאתה עושה לו לחי אדומה כזאת? אז זה יהיה 4 דמג' בגלל שזה... זה יהיה עזרה. תשמע, פשוט הדמות שלי מבוססת על זה שכל המשפחה וזה, ואני מרוויח כסף בשביל המשפחה. אני מגלגל דף סייב, כאילו. אוקיי, הדלת נפתחה, אתם יכולים לעבור. סבא, אני למדתי את השיעור שלי. I'm sorry, I'm sorry. No, don't be, I love it. It's for the family. I love it, it's amazing. סבא. אתם נכנסים פנימה, זה נראה פשוט כמו באמת סוורס. די מסריחים, המים שם מסריחים במיוחד. יכולים להסתובב שם קצת. אני עוצר את עצמי מלהגיד עוד משהו על אמא שלא עושים, למרות שיש לי. או, תפסיק. אני פשוט אתן לך גלר כזה, בקטע של כזה מבט, וזהו. סבא. Yeah, I won't do anything. I learned my lesson. אפשר לצאת מפה? אפשר לצאת מהשביל, או שזה ילכלך לי את הנעליים? אם אתה רואה מכאן, זה כן, זה ייכנס לתוך הגועל הזה. זה כזה ירידה קצת למטה. I don't want to do that shit. No. זה נראה אבל שהדרך למטה והדרך למעלה לא מובילים לשום מקום, כאילו הולך ישר. אבל ימין זה דרך כלל. Oh no, we have to go to the mud. אני אצרף את נירוונה למה שקורה פה, כי לא רק כלום בטיים. רגע, אז למה אתה אמרת את כלום, אה? סורי. הדלת, וואו. There's a door here. רגע, אנחנו שומעים משהו אולי מעבר לדלת? קודם כל, המפה סופר מגניבה. טוב, יאללה, אתה הכי קרוב בנורק. אתה נושא... יולי, אם אני לא טועה, אני יכול לעשות האזנה למחשבות בשביל זה, נכון? מה זה אומר? דטקט סוץ בשביל לדעת מה אנשים שמעבר לדלת שומעים, גם אם אני לא יודע מי נמצא שם. בעיקרון כן. סבבה, אני לא עושה, אני רק טועה אם אני... כן. טוב, אתם גלגלתם מספיק, אני לא מגלגל. רגע, אני צריך לעשות כאן איזה משהו קטן, שתעשה כזה, כי... תראי כאן איזה בר קטן.
עם ה-20, אני אגיד שאוזני, אתה שומע שיש שם תזוזה ודיבורים די חלשים. אין שומע שיש משהו. לא יודע איזה כמה אנשים כאילו יש שם, נכון? קשה להגיד, כי הדלת שאתם עומדים מולה היא גדולה מאוד והיא חלודה מאוד. טוב חבר, בוא ניכנס גאנס בלייזינג. רגע, מה יש בהמשך הדרך? I like guns blazing. רגע, אתם לא רוצים לראות מה יש את בהמשך הדרך? אין שם. בהמשך הדרך אין שם, אם אתם ממשיכים ללכת שם, אז אין שם שום דבר. אני דווקא מציע אולי שמישהו יחכה פה ופה, ורק שניים יחשפו את עצמם וננסה למשוך אותם החוצה. ורגע שהם יצאו החוצה אנחנו פשוט כזה, או. אבל מצד שני הם יכולים גם לברוח ולקרוא לעזרה, אז... אני יכול לנסות למנוע מהם לברוח עם ה-hold person. אז אני מציע אולי שנפתח את הדלת עם נירוונה, כי אני יותר טנקי, עם יותר HP. נירוונה תעשה הולד פרסן למי שצריך, אם מישהו מנסה לברוח, ואתם תחכו פה לעשות אמבוש. איך זה נשמע? אוקיי, אוקיי. האמת שיש לי רעיון אפילו יותר טוב. אפשר לדפוק בדלת, לעשות אותך בלתי נראה, ואז כשהם יפתחו את הדלת הם לא יראו אף אחד וכזה, אה? What the fuck? לא, בעצם, אולי זה לא יעבוד אבל. לא, אבל מה עם כולם? כולם גם יהיו פה, לא? כן. טוב, סבבה. I see guns blazing. אני נעמד לי ליד אוזים. אפשר לגלגל cunning action לפני? או יא. מה אתה גלגל בcunning action? I want to cun my action. אני לא יודע מה זה אומר. בקטע של אני איך קוראים לזה? אני מוכן להתקפה. זה כאילו זה רדי אקשן, אבל מכאן, יכול להיות כאן מוכן להתקפה, אבל כאילו. אפשר לעמוד בזווית של... טוב, לא משנה. מי עומד מול הדלת? אוזין? כרגע אתם, אוזין עומד שורת מול הדלת, אתם לידו, משהו. אני לידו, סבבה, אז... טוב, יאללה. כאילו, שאתם על המפה פשוט. כן. אוזין, do your shit. אוקיי. אז אני טוק טוק טוק. אז אתה דופק בדלת שאתה ממש תפח אותה. אני פותח אותה. אז כשאתה פותח אותה, אתה שם, היא עושה רעש ממש ממש חזק, פשוט שהיא גבירה על הרצפה מהחלודה. אתה די בטוח בזה שאם יש מישהו בסביבה, אז הם ישמעו את מה שקרה פה. ואתה שומע בפנים כזה תזוזה, כזה רגליים כזה מתרוצצות, וקול כזה קטן ויחסית צווחני אומר כזה, תהיו מוכנים, תהיו מוכנים! אני כזה... צועק להם, תהיו מוכנים למה? הם כזה קצת מבולבלים, ולקח לכם כמה רגעים, הם כזה... לכם? מי זה? מי אלה? מי בא? אני מוזס? איך קוראים לו? איך קוראים לה... רגע, I have the perfect one. איך קוראים לו שמת בחדר? בבית של... הייתם בבית של פנדרוס. כן. אז האיש הזה עם השם הזה, sends his regards, ו-come in guns blazing. זנתר בכבודו בעצמו. אני כזה, פנרוס, רגע, זה נשמע לנו מוכר. ונראה לי נעצור כאן, כי עכשיו אנחנו ניכנס לקומבט, אבל... כן. אולייט, קול קול קול. אמייזינג. איזה קשר. We did great progress, guys. איך? מה אמרת? כן, זה היה מגניב. לא, אמרתי למפגש הבא שאני לא אהיה בו, אז אלדריף בלאסט. רגע, תרשום לי את זה, תרשום לי את זה בדיס. דבר ראש שלך בדיס, והקס. אוקיי, תשלח לי גם את הדף דמות שלך. אתה תוכל לגשת אליה באפליקציה, הנה, אני אעשה כבר עכשיו שתוכל גם. אוקיי, קול. זה יספיק לי, ספלים והכל וזה, נכון? נגיד כזה. עכשיו אתה צריך לראות גם את הדף שלו. יופי, גם אני יכול לראות. אז הקס ואלדריך בלאסט? נכון, עשיתי בטעות לכולם, לא. רגע. הקס על הדמות הספציפית, זה פשוט נותן לך עוד דמג' בנוסף. עכשיו אתה יכול לראות. ואלדריך בלאסט זה יריעה מרחוק שעושה מלא נזק. אם היא פוגעת. אוקיי, אוקיי. נייס. תזכיר לי מה הקלאס שלך? וואלה. יש לך עוד גם דברים נחמדים. יש את ארמור ובגטיס שיכול להיות מושי. זה הדברים העיקריים, יש גם טרו סטרייק שיכול לתת לך, איך קוראים לזה? רגע, וכמה ספל סלוטס? שניים. בגלל שהוא וורלוק. בגלל שיש לך אלדריץ' בלאסט, כי אחרת זה לא הוגן. אתה לא יכול להשתגע.
but it is enough. אוקיי, אז Eldritch Blast זה מה שאנחנו הולכים להיות מוכנים איתו. אה, זה המייג' הנד, you naughty. Eldritch, Eldritch, נכון? אין לי מושג, יש T-A-C-H כזה. True Strike. נתן לך, לתור הבא נתן לך, איך קוראים לזה, Advantage. אה, ה-True Strike. כן. רק לי או גם לאנשים אחרים? רק לך. אורי כבר כאילו. יודע, אתה ספלס. אני מכיר את הספלס מהD&D שאני תמיד שחקתי. גם כל מה שיולי תמיד אומר לסרגי על היד מגית, שהיא יכולה לעשות ככה וככה ולא יכולה ככה וככה, אני כמעט אומר את זה בעצמי, אני פשוט לא אומר את זה כי זה התפקיד של יולי. אבל... I've been there. אנשים שמנסים לעשות דברים שאוהבים עם היד מגית. It's a thing. האמת שכן, קראתי על זה גם קצת. כי ניסיתי לראות מה הגבולות, ודוגרי... It can get really funny. אם אתה יכול להקטין את עצמך ולסחוב את עצמך. לברדים, יש ברמה יותר גבוהה את ביגביז הנד, שזה קצת יותר שימושי וקצת יותר גדול. כאילו, מה זה קצת יותר שימושי? פשוט הרבה יותר גדול והרבה יותר חזק. לא, הבעיה שאי אפשר לתקוף עם זה. זכור מאוד לטובה מהקמפיין הראשון של קריטיקל רול. הגיוני. אני חושב שם הרבה מאוד. אחרת הייתי מושך פשוט בביצים של כל האויבים שלנו. Could have been useful, but you can't really do that. You can't really attack with it. But you can annoy people with it. More pun, but the campaign for them. Why pun? Hey, nostalgia. טוב חברים, תודה רבה לכם. אני צריך לחזור לקורקינט שלי. Nice fun. יאללה, אחלה סש. נתראה שבוע הבא. היה כיף, תודה יולי. נתראה מי שיהיה. ביי ביי. ביי ביי.